יש לנו פה דמות חסרה בתוך המסך. לא אמור להיות שם בריבוע התחתון לדעתך? חנית? מה? פסנו? לא אמורה להיות שם מישהי בריבוע התחתון? אמורה? אמורה. טוב, בסדר. כמו שהצופים שלנו מאחרים הרבה מאוד פעמים בכניסה ללייב, אז אני מניח שגם האורחת שלנו, מה זה האורחת שלנו? היא לא האורחת היחידה היום, הרבה אנשים חושבים שאת יושבת פה עכשיו, בתור זאת שמארגנת ומנהלת את הלייב. לא, אני בדיוק הבאתי טענה, אני בלחץ, פעם ראשונה שאין מי שינהל את הלייב מאחורי הקלעים, יגאל, השרביט עבר אליך. השרביט עובר אליי, אני אעשה את זה בהנאה רבה, אבל קודם כל אני אראה שאנחנו בשידור, כן, אנחנו בשידור, ונחשים מה? כבר יש לא מעט צופים, אז אני מניח שאנשים קראו וחקרו את הקבוצה היטב במהלך השבוע, והבינו שהולך להיות היום לייב מאוד מאוד שונה, ו... רגע, אני שומע... בוא, תראה לי בה! תראה מי הגיע, ירדן, יש לך מזל שאנחנו בעד. ירדן, אנחנו בשידור. באמת, זהו, אנחנו... כולם כבר רוצים להתחיל, כבר אנשים כבר עם מחברות ועפרונות ביד. כן, אז איפה אני אתחיל? בהשתלבויות? תמשיכי. סתם, אני צוחק. בכל מקרה... אנחנו אחר כך נדבר על ההשתלבות שהיא גם עושה. אחרי זה אנחנו נדבר על השתלבויות. אחרי שיבינו מה זה השתלבויות. אז קודם כל, ערב טוב לחנית דואר שפר, הפעם היא לא בכיסא של מנהלת, לא בכיסא של מארגנת, לא בכיסא של הקונטרול מאחורי הקלעים, אלא בכיסא של אורחת שהולכת להביא תוכן עסיסי ושמן מתוך הניסיון שלה, בשילוב הניסיון של האורחת הבאה שלנו, שזאת ירדן רוט, שבא לי להגיד עליה המון דברים טובים, אבל ביקשו ממני להצניע, אז תותחית שיווק, אישיות מדהימה ותוספת מדהימה לקבוצה שלנו, שאני בטוח שאתם תראו אותה עוד הרבה ככה במחוזותינו. ירדן, אל תשכחי אותנו שאת פורצת בענק ככה בבינלאומי. מי נתן לך את הבמה הראשונית? בכל מקרה, אני יודע שפרסמתם לא מעט פוסטים השבוע, על מה אנחנו נדבר ואיך זה קשור באמזון, אבל אותי הרבה מאוד אנשים שאלו, כאילו, מה זה כל הנושא הזה של השיווק? לא הבנו חצי ממה שהם כתבו שם, הרבה מושגים חדשים, אני מאוד סקרן, אני רוצה ללמוד את השיטה החדשה של 21, שמעתי שזה שיווק בלי להשקיע כסף, כל מיני שיטות, אסטרטגיות, ויש באז גדול, יש באז גדול, אנשים מאוד מאוד סקרנים, אז בזמן שאני משתף את הלייב בקבוצות נוספות, איתכן אני לא צריך להתנהל בצורה פורמלית מדי, ולספר לאנשים מי אתן ואיך דברים הולכים להתנהל פה, אתם תספרו לקהל שלנו, ככה על קצה המזלג, על מה יהיה הלייב, וממש בעוד 2-3 דקות אנחנו נתחיל את השידור שלנו ככה במלוא הכוח, עם כל התוכן המקצועי, ואחת מכן תשתף גם איזושהי מצגת. אני רואה שאנשים גם כותבים שהם רואים ותומים אותנו, את זה שכחתי לבדוק, זה בדרך כלל היה התפקיד של חנית, לכתוב ש... אני כבר הספקתי לשאול למישהו לינק ללייב. יפה, אז אני אצניע בדיבורים, אני אשתף בינתיים את הלייב הזה בעוד קבוצות, ואני ממליץ לכל אחד מהצופים שלנו לעשות את אותו הדבר, וחנית, ירדן, ממש בקצרה, חנית, קצרה, לספר עליכן, ועל מה אנחנו הולכים לדבר פה. הבמה שלכן, בנות. אוקיי, חנית, אני יכולה להגיד משהו? ברור. אוקיי, אז אני רק אגיד דבר כזה, אני וחנית, מעבר לקולגות, אנחנו גם חברות נורא טובות, וחנית עוזרת לי המון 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 פעמים לפתור הרבה מאוד אישויים, שקשורים בדבר שאולי אני הכי פחות טובה בו, שזה רשתות חברתיות. אני על עצמי כמעט ולא כותבת כלום, אני לא מפרסמת כלום, אני עוקבת אחרי המון, אני מעבירה הרבה שעות, אבל אני לבד לא כך משקיעה בזה, וכשאני צריכה טיפ על איך לתקוף דברים, או לשתף איזשהו פוסט או דברים, אז חנית היא הכתובת שלי. ואני וחנית ישבנו אצל חנית בבית, לפני כמה זמן, וחשבנו לעצמנו מה אנחנו עושות ועל מה אנחנו מדברות, עשינו רשימה מטורפת של מיליון דברים שצריך לדבר עליהם, או מי רלוונטי שידבר, ואחר אנחנו בעצם תוקפות את 2021 עם כל החידושים שנכנסו גם לאמזון ב-2020, ואז אמרנו, טוב, אנחנו חייבות לדבר על כמה דברים, ואחד מהם זה באמת אנחנו עושים מה שנקרא פיתוח עסקי כמו שצריך, מה שנקרא לברנדים שלנו. דבר השני זה רגע לחדד נקודות של מה אומר כל הסושיאל והדיגיטל ושיווק מחוץ לאמזון. והדבר השלישי לשתף באיזושהי תורה
שחנית מכירה נורא טוב, ואני מכירה נורא טוב, זאת אומרת, בנושא של שיווק מחוץ לאמזון, שכמעט אף אחד לא עושה אותה היום, שזה באמת הנושא הזה של שיווק בקהילות, וניהול של אזכורים ברחבי הרשת, והשתלבויות. אז מזה נולד הלייב הזה בעצם, אנחנו בעצם טיפה נדבר בו על מה כדאי ונכון לעשות בשנת 2021, אנחנו קצת נשלב פה קצת שאלונים ודברים שיעזרו לנו להתכוונן עם הקהל שנמצא איתנו פה עכשיו, אוקיי, כדי לעזור לנו קצת להתמקד ולהתיישר בעצם לחוקי האמזון, והמטרה היא באמת לתת כאילו קצת כלים וקצת לפתוח את הראש, ואולי חנית כאילו תסדר לנו גם לייבים באים בדברים שהגעו פה בחברים ואנשים שצופים בנו, וזהו בגדול. חנית, מה את אומרת? זהו, כמה מילים, אני אתחיל, בינתיים את יכולה להעלות את המצגת, אז אני רק יחדד את מה שירדן אמרה. רגע, קודם כל אני חייבת להתחיל בנימה אישית, אני יודעת שאתם מכירים אותי ממש טוב פה, ושאני הפנים של הקבוצה הזאת, אבל המון המון זמן יגאל מנסה לשכנע אותי לעלות ללייב, ואני לא רציתי, לא הסכמתי, כי נורא נורא נוח לי וקל לי להיות מאחורי מצלמה, אז שתדעו שזה לא מובן מאף שאני פה, והרבה מזה זה בזכות ירדן, כי אני חושבת שלקח לי זמן להבין שיש לי מה לתרום לקהילה של אמזון מעבר למה שאני עושה בקבוצה, ואחרי שישבתי עם ירדן ועשינו בריינסטורמינג מטורף, הכנו לכם לייב מאלף, הבנתי שיש לי הרבה. אז אני רוצה להתריע מראש, הלייב הזה הולך לגעת בשתי נקודות ספציפיות בעיקר, אנחנו נרוץ מאוד מהר על החומר כי הקצב שלי ושל ירדן הוא מהיר, אם משהו לא ברור תעצרו אותנו, תשאלו, הכל בסדר, ואם נגענו בנושא והזכרנו אותו בקטנה והייתם רוצים לשמוע עליו עוד, אז גם תגידו לי ואנחנו פשוט נחזור בהמשך, אי אפשר פשוט הכל בבת אחת. אז זהו, נראה לי תפרנו מלא והגיע הזמן להתחיל. יש לי עוד תוספת, הלייב הולך להיות מאוד אינטראקטיבי, לכן ככה תהיו מרוכזים, היום לא פופקורן ובירה, אלא תהיו מאוד ככה ממוקדים. אפשר להביא פופקורן ובירה, אין בעיה. אפשר, אבל זה יכול להיעד אתכם, אבל, ואם זה יעד אתכם, אתם תפספסו את הדבר שדיברנו עליו, לא דיברנו עליו, אפשר לגלות? לא, מה? לא, אתה יכול לגלות שזה נותן נקודות זכות בתואר. אוקיי, אז מי שהיום יהיה מרוכז יקבל נקודות זכות בתואר, אז תהיו מאוד מאוד מרוכזים, אנחנו מוכנים לצאת לדרך, אני בינתיים אפתור פה את העניין הטכני שלי שאני לא מצליח להיכנס לצ'אט מהפלאפון, אז אני ממש מיד אסדר את זה ואני אהיה כמובן מאוד ערני לשאלות שלכם, קהל רחב, קהל יקר, וזהו, בנות אתם מוכנות להתחיל, מצגת ירדן, את משתפת אותה? כן, אני רגעת אוקיי. כן, תכף אני אראה אותה. חנית, בינתיים תרקדי או משהו, תעבירי לנו את הזמן בנעימים כזה, תבדרי. אני מתלהבת מהכתף שלי היום, אני מצטערת. חנית אחרי אימון, חנית לפני אימון זה סמיילי עצוב, חנית אחרי אימון זה סמיילי מחייך עם דמעות בעיניים. אני תמיד אחרי אימון, אבל היום היא שמה לב לשרירים. תראי משהו על המסך, מצגת, בערך שזאת המצגת שהכי הרבה שעות הושקעו בה, לטובת לייב, נסטופ. זה לא נכון, זה לא נכון, אבל בסדר. אני רק אגיד שאני לא רואה כלום, אני רואה רק את המצגת של עצמי, אני רוצה שאני מדברת לבד, אז שידברו איתי מדי פעם, שלא ארגיש לבד. טוב, אנחנו נעשה את זה בשני חלקים, אני אדבר מהר על החלקים, על החלקים הקרובים, ואנחנו נעצור כשצריך, ואנחנו אחרי זה נדבר בהרחבה על קהילות, אז תתכוננו לכמה נקודות מרגשות. אז למצגת הזאת החלטנו לקרוא Upscale Your Brand. בעצם, מה אנחנו הולכים לעשות ב-2021, היא עוד מעט מגיעה, ואיך אנחנו בעצם הולכים לתקוף את השנה הבאה. אבל לפני שאנחנו נעשה את זה, אנחנו בעצם רגע, אנחנו נעשה רגע עצירה, ואנחנו רק רוצות לוודא, בסדר? משהו קטן, אנחנו נשמח אם תכתבו לנו רגע בתגובות ללייב, מה מהות העסק שלכם? האם אתם א', עוסקים במסחר באמזון, בהגדרת העסק שלכם, או ב', העסק שלכם עוסק במוצר שפיתחתם? א' או ב'? זה הזמן לכתוב בתגובות. מה היה בית? בית עוסק במוצר? מוצר שפיתחתי.
תכף נזכיר בדיוק מה זה. השאלה היא איך אתה תופס את העסק שלך. האם יש לי עסק באמזון או שיש לי מוצר? אוקיי, אז ככה, בגלל שיש לנו ככה איזשהו דילי של משהו כמו 10-15 שניות, זה מופיע על המסך, אני סתם כתבתי להם בצ'אט. מרוב שאני מתאמץ להחליף את חנית בצ'אט ולהיות ערני לכל מה שקורה שם, אני סתם משקיע אנרגיות. אז כן, אני רואה שאנשים כותבים, איילת לוי כותבת מסחר באמזון, וובה כותב מסחר באמזון גם, טליה רון כותבת מם, אני שומעתי כותבים, זה אצלי. סורי, תודה ירדן. לא הצלחתי. אז אני רואה ככה, אני רואה גורף לאלף, אני רואה גורף למסחר באמזון. אוקיי, מעניין. איילת וובה, טליה, אורי שילון, אריאל בן חיים, כולם טוענים ש... טוענים, זו דעתם, שהעסק שלהם עוסק במסחר באמזון. מהמם. אוקיי, אז... רק בשביל לעשות את ההבדל למי שעדיין מתלבט, אני רגע אגיד מה זה אומר, מה ההבדל בין שני הדברים האלה. יש לי מה שבעולם יש מה שנקרא אקוסיסטם, זאת אומרת, אני בעצם, לעסק שלי יש איזשהו workflow, יש איזשהו משהו שאוחז אותו. כשאני סוחר באמזון, בעצם המיין שלי זה אמזון, וכל החיים העסקיים שלי מתרחשים בתוכו. זאת אומרת, המותג שלי הוא חלק בעצם מהאקוסיסטם של אמזון, הוא אחד מתוכו, אחד מהברנדים שנמכרים בתוכו. הפוקל פוינט שלי עוסק מאוד בתחרות של מי שמוכר דברים דומים למה שאני מוכר, או נמצאים בנישה שלי. ההסתכלות, הפריזמה שלי על נושא של לוגיסטיקה ומלאי, היא בהיבט של האחסון והשילוח של אמזון, כשבסוף בסוף מה שאני רוצה למדוד, אוקיי, זה הכנסה, אוקיי, ורווחיות. זה אם האקוסיסטם שלי הוא אמזון. כשאני מותג, אוקיי, כשההסתכלות שלי על מותג שאני פיתחתי ואני בניתי, אז ההסתכלות שלי היא באקוסיסטם של המותג שלי. זאת אומרת, אמזון הופכת, נכנסת כאן תחת הנקודה, תחת העיגול הזה פה של נקודות מחירה. באיזה נקודות מחירה אני מוכרת המותג שלי? דבר שני זה איך אני מפתח כל הזמן זיהוי והזדהות עם המותג שלי, איך אני מייצר חשיפה. מה זה? לא, אנחנו בהזנה. אוקיי, איך אני מייצר חשיפה באמזון, אני בעצם ניזון מהחשיפה של אמזון ומתמודד עם החשיפה באמזון, וכשאני מנהל מותג משלי, אני כל הזמן צריך גם ליצור את החשיפה של עצמי. איך אני מתמודד בתוך שוק של תחרות, האם התחרות שלי היא רק הנישה שלי, האם התחרות שלי היא בכלל משהו יותר גלובלי גם בצורה שהיא לא ישירה, איפה נקודות היחסון שלי, נקודות היחסון המלאי, האם זה בכל סטייט בארצות הברית, האם זה מחוץ לארצות הברית, זאת אומרת יש פה עוד אספקט, והנקודה השונה מאמזון זה איך אני מתנהל מול הלקוחות שלי, זאת אומרת איזה מערכת יחסים אני יוצר איתם, אם אני יוצר איתם. באמזון הלקוח הוא לא שלי, הוא לקוח של אמזון, הדרך שלי לתקשר איתו היא מאוד מאוד מינימלית, וכשאני עוסק במותג שלי כעסק, אז יש לי יכולות בכל מיני אסטרטגיות שאני יכול בעצם להוציא לפועל, שבאמת עוסקות בכל היחסים עם הלקוחות. אז בינתיים, זאת אומרת, השקף הזה בא לעזור לכם בעצם לדבר על זה, וזה טוב שאנחנו עושים פה רגע את המבחן הזה, כי בעצם אנחנו מבינים אז אנחנו נתייחס באמת רגע בצורה מאוד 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 קצרה, לנושא של כניסה לנקודות מחירה ב-2021, ואנחנו נדבר על טיפוח של נכס פרטי של המותג, אולי קצת יעזור לסוחרי אמזון לפתוח את הראש, ולראות איזה אפשרויות להתרחב יש להם, גם שיחה נורא קצרה, ואחרי זה אנחנו נעבור על הרשתות חברתיות. אוקיי, עכשיו עוד שאלת אינגייג'מנט, והפעם זאת משימת אינגייג'מנט, בסדר, מוכנים? היא מאוד חשובה והיא גם תעזור לכם אגב, אם אתם תצליחו לענות עליה טוב, היא תעזור לכם בבניית כל האסטרטגיה שלכם. נכון. אז מה שאנחנו מבקשים פה זה, קחו לעצמכם 20 שניות לא יותר, כי זה מה שיש, ושכל אחד יכתוב את תגובות בצ'אט, אוקיי? משפט מחירה קצר, לא יותר מ-120 תווים, מי שצריך שייכנס לוורד ויעשה סקירת טקסט, במשפט אחד, תמכרו לי את המוצר שלכם, אוקיי? תיאור. אוקיי, עכשיו, כדי שאנחנו נצליח לאסוף מכם תשובות, ולא תתעצלו לעשות את זה, אז החלטנו לפנק אתכם בפרס קטן, ולתת לכם
לזוכה, לגדול שהצליח למכור לנו בעצם את המוצר, אנחנו ניתן $50 מתנה לקניות באמזון, אוקיי, אנחנו נקים עוד מעט, אחרי שנסיים איזשהו צוות פה מהחבר'ה של אמזון נונסטופ, שיבחר את הזוכה הגדול, אנחנו נעניק את $50 האלה, למי שבאמת הצליח להעביר לנו במשפט, מחירה פנטסטי את המוצר שלו. כמעט הרסתי לכם את ההפתעה. נכון. הייתי בשוונג, הייתי בדרך. אתה עכשיו אמור לכתוב איך אתה מוכר לי את המוצר שלך במשפט. אני עכשיו על זה, למכור את המוצר שלי במשפט, אוקיי, טוב, אז חברים, תכתבו את זה, אנחנו ניקח כמה שניות, איזה שהם הערות או הכוונות, או כל אחד בפרי סטייל שלו, איך הוא עושה? פרי סטייל לגמרי. אוקיי, יש פה מישהו ששואל בשביל חבר, נחשו מי הדמות מאחורי המקלדת? אוי, חבר חזר. חבר חזר. אני אגיד לך מה הוא כתב, הוא כתב פליי יא יא דינג דונג. כן, לא, הוא שאל, גם המנהלים מותר להשתתף. ממש לא הרבה יותר רציני. אבל כן, מאוד מעניין אותו שגם המנהלים השתתפו, כן. כן, אז אדמינים, לחלוטין אתם מוזמנים להשתתף, וכשאנחנו נבחר את הזוכה, אז אתם לא תוכלו להצביע על התוכן הזוכה, כמובן. למרות שכבר סידרנו הכל מאחורי הקלעים, אז ניר, לא משנה מה תכתוב, זה שלך. סתם, אנחנו צוחקים שלא נהרוס פה את ההשתלבות של העניינים. כן, אנחנו מחכים. אנחנו מחכים מה אנשים יכתבו פה. בינתיים, אתם רוצות להביא איזה שהם תקישים? כן, אנחנו, אני יעבור לנושא הבא. זה בסדר לקחת את הזמן, זה בסדר לכתוב. אני גם יגיד שמי שלא אוהב פה בישראל לקנות באמזון, בסדר? אז אני אשדרג לו את הכרטיס מ-$50 באמזון ל-$50 בביימי. בסדר? מה קורה פה? מה זה כל השדרוגים האלה? למה לא הודיעו לי? לא יודעת, אנחנו פה, אני שכחתי קצת שאנחנו בישראל. אוקיי, אם הייתי יודעת, אם מכין גם איזה משהו משפט מראש. אוקיי, אז... זה בדיוק הקטע, אנחנו רוצים שזה יהיה ספונטני. אבל לא יכול גם לערוך לייב, גם להיות מנחה וגם לכתוב, זה לא הוגן. זה אמור להיות הפרס הכי, הכי, הכי קל ever. כי בעלים של ברנד, על אחת כמה וכמה סוחר באמזון, שלא יודע לנסח במשפט, מחירה, הכי מדהים והכי תמציתית, מה הוא מוכר, הוא בבעיה. ולכן הפרס הזה הוא שווה ונורא קל להשיג אותו, אז כדאי. אז אני רואה מישהו בשם נירווה, כותב איזשהו משהו שהוא סטייל סלוגני, אוקיי? תגידו לי אם זה הכיוון, השאלה אם יש כיוון בכלל, והוא כותב, מותר גם לך להשתגע לפעמים, או מותר גם לך להשתגע לפעמים. נחמד, לא? אוקיי, ומה המוצר? טוב, את לא מצפה שמישהו פה יחשוף את המוצר שלו, שהוא מוכר באמזון. נסו למכור לי אותו מבלי להגיד מה המוצר, אבל תגידו לי מה, זאת אומרת, מה אני מצפה לקבל. אוקיי, אני אתן לכם עוד כמה דקות, אנחנו גם נגיע תכף לדוגמה של זה, בסדר? אני אעבור לנושא הבא. הנושא הבא שלנו זה נושא של כניסה לנקודות מחירה. אני רוצה להגיד שכשאני וחנית ישבנו, אמרנו, ב-2021, אני מניחה שבאבולוציה של עסק, אוקיי, שיש לו שנה לפחות באמזון, אוקיי, והוא יודע להתנהל, הוא לא מדמם כספים, סביר, סביר מאוד שירצה להתפתח לאפיקים נוספים או לנקודות מחירה נוספות. משתי סיבות. אחד, אמזון היא היום פלטפורמה למותגים, הולכת ונהיית פלטפורמה למותגים, זאת אומרת, כלי הפרסום של אמזון, הולכים ומתחדדים ככלי פרסום של ברנד, אוקיי? את זה אנחנו אגב תוקפים די בצורה הוליסטית וטובה בחדר עם ניר רווה, אז אנחנו, אז מי שזה, זה הזדמנות שלו להיכנס לחדר הזה, בימים שהוא קורה. אז יש לנו את הנושא הזה שאמזון היא באמת מתפתחת, ונכנסים אליה הרבה מאוד מתחרים, ונכנסים אליה גם מתחרים שמבינים את הצורך להשקיע בהרבה כסף בשביל להתבלט ולהתקדם, ואז בעצם מה שקורה זה שהאבולוציה הטבעית, דווקא של מישהו סוחר באמזון, וכבר מגיע לסקיילס של מחירות, היא קצת לפתוח ולצאת ממנה. ובעצם כדי לעשות את הדבר הזה, אנחנו צריכים לדאוג לכמה דברים שאני חושבת שהם אלמנטריים, אגב, לכל עסק, לא משנה אם אתה סוחר רק באמזון או מחוץ לו. אחד זה באמת לדאוג לכל הדברים הבסיסיים של רישום החברה והטריידמרק ספציפית בארצות הברית, כשמגיעים לסקיילים גדולים צריכים להיות יותר רציניים. הדבר השני זה לפתוח
לפתוח פרופיל עסקי בלינקדאין, רשתות הפצה כמו RangeMe, אוקיי, וזה, זה אני מדברת בשביל בעצם להיכנס לריטיילים אחרים, בסדר? לא, זאת אומרת, לצאת מאמזון החוצה, לפגוש ריטיילים גדולים, או ריטיילים נקודתיים, או בכלל פגישה עם מפיצים, אוקיי? שזה דבר מאוד חשוב, מישהו שירצה בעצם לקחת את המותג שלך ולמכור אותו הלאה. הנושא הזה של הפוטנציאל, לאתר את הפוטנציאל הזה, הוא נמצא היום ביילפ, הוא נמצא היום בחנויות, בריטייל, אונליין, זה יכול להיות אנשים, זאת אומרת, זה יכול להיות אנשים פרטיים שכמוכם, שמנהלים בעצם חנויות ריטייל, שזה האג'נדה, שזה ליין של מוצרים, תחת נישה, הרבה מאוד ברנדים של קוסמטיקה, הרבה מאוד ברנדים של מוצרי חשמל, אנשים, זאת אומרת, שמתמחים בריטייל, ולהגיש להם אפליקיישן, ולהיכנס, כדי שהם למעשה ימכרו לנו את המותג, ודרך לעשות את זה, זה באמת לייצר איזשהו one pager עבור המותג, עם איזשהו proof of concept של פעילות המחירה באמזון, ולקדם את זה כמה שניתן. אני רק אגיד שקולגה וחבר מאוד מאוד טוב שלי, תלור אופר, בדיוק בדברים האלה הוא מתמחה, וגם לא, הוא גם פיתח איזשהו כלי נורא מעניין, שווה מאוד להתנסות, להתייעץ איתו ולנסות אותו, של גם איתור של חנויות קטנות מקומיות בארצות הברית, שהיכולת שלהם היום לקנות סחורה היא טובה מאוד, לא בסקיילים מאוד גדולים, אבל לקנות סחורה ולעזור לכם בעצם להתפתח בעצם לעולמות האופליין, אז שווה לבדוק את זה, וזה באמת ההמלצה שלי כרגע לכניסה לנקודות המחירה. אני חושבת שמי שזה מעניין אותו, יכול לדבר איתי אחר כך, ואני גם יש פה את הפלטפורמה של RangeMe, שהיא מאוד מעניינת, שזה שידוך בין בעלי מותגים, גם לרשתות הפצה וגם לריטיילרים, ושווה לפתוח שם בחינם אגב פרופיל, וכמובן בלינקדאין שגם היא חינמית, לפתוח דף ברנד למותג בצורה מסודרת, כדי בעצם לעשות איזשהו שלח לחמך קטן. אני רגע, אתם רואים את המסך שפתחתי? כן, איגל? כן, אנחנו רואים, ג'וס ביוטי. מהמם, נגיד זה פרופיל מותג, זה חברה לא קטנה בכלל, כן, זה מותג קטן בינוני בארצות הברית, של קוסמטיקה אורגנית, אבל זאת אומרת, הדף של הברנד שלהם לגמרי מייצר תכנים שקשורים לברנד עצמו, למוצר, למיתוג המעסיק, לעובדים, לעקרונות ולאג'נדה, והדבר הזה עוזר לייצר הרבה מאוד חיבורים עם אנשי עסקים נוספים, או מפיצים, או כאלה, וזה בעיניי שווה לעשות ולטפל בדבר הזה לקראת 2021. יו, עכשיו איך אני אזכור באיזה מצגת אני, יש לי פה שתיים, אתה יודע מה. אוקיי. אז אני עוברת הלאה, בעצם מה שאני ארצה להציג בכל מידע שאני אתן על המותג שלי בנקודה הזאת, זה בעצם את כל האינפורמציה על יכולת הספקת הסחורה שלי, זאת אומרת, תוך כמה זמן אני יכול להעמיד סחורה, וגם להציג באיזה מחסנים כבר יש לי סחורה ומלאים קיימים, מה המחיר המומלץ לצרכן, לתת כמובן את כל הסרטיפיקציות והמידע שצריך על המוצר, כפי שהוא צריך להיות בארצות הברית לצורך העניין, להדגיש מה ה-USP של המוצר, מה הייחודיות שלו, המחיר, מה הפתרון האקסקלוסיבי שנותנים. אם אני, עוד טיפ חשוב זה שאם אני יוצאת לריטייל או לאופליין ריטייל, האריזה חשובה כמעט יותר מהמוצר פה. כי כשזה פיזי, תלת מימד, מוחשי, אז חשוב לי להרגיש, לא לראות כבצ'וצ'ים, לראות שהאריזה היא מחומר טוב, שהיא מציגה כמו שצריך את המוצר שלי. זאת אומרת, היא בסוף זאת שתופסת את העין. והנקודה האחרונה שמתקשרת לכל הלייב הזה, זה הנושא של התצוגת תכלית. לא משנה אם אתם ב-2021 נכנסים לריטל או לא נכנסים לריטל, זאת אומרת, יוצאים החוצה לנקודות מחירה נוספות, הכוח החברתי שלכם והנוכחות שלכם ברשתות חברתיות נשארת תמיד. אם מישהו יראה שיש לכם פרופיל אינסטגרם עם עשרות אלפי עוקבים, יש פה משהו לשים עליו את היד. אם מישהו יראה שיש לכם איקס זכורים ברחבי הרשת, יש פה משהו לשים עליו את היד, ולכן זאת תצוגת תכלית, והיא חד משמעית הכרחית, גם בשנה הזאת, וגם לקראת מה שנקרא פריצה החוצה. אוקיי, אני עוברת לנושא הבא, אוקיי? מי שרוצה הרחבות בעניין הקודם מוזמן. אני רק רוצה לציין שיש לכם פה 50 דולר לקניות, נורא נורא קלים שמונחים על השולחן, לא שזה כזה פיתוי בשביל רוב הסוחרים הגדולים שיש לנו פה בקבוצה, אבל עדיין, אנחנו מחכים למשפטי מפתח, או למשפטי מחירה על המוצר, על המותג שלכם,
ובינתיים ישנו רק זוכה אחד, עם שני משפטים שכנראה שניהם זוכים, אחד מהם זה מותר לך להשתגע לפעמים, והשני זה מכרתי את חנית. אז יאללה חברים, קצת שיתוף פעולה ויצירתיות, כדי ש... זה לא מבחן, אנחנו לא ניתן לכם נכשל או מצטיין, רק תקבלו מתנה, אם תהיו הכי יצירתיים. זה גם ייתן לנו המון דרכים לנתח את מה שכתבתם, ו... ולהסביר לכם מספר דברים מאוד מאוד חשובים שדרך המשפט שלכם נוכל להבהיר אותם, אז אל תתביישו לכתוב משהו שגם נשמע לכם שטותי או לא מספיק טוב, זה לא הפואנטה פה, לא הפואנטה פה לנצח, לא לנצח במקוריות. יאללה, בואו נמשיך הלאה. אוקיי, שאלה הבאה, תשובות למטה, בקומנט, אוקיי, מה לדעתכם הנכס בעל הערך הגבוה ביותר למותג היום? אוקיי? עוד פעם, מה מהווה נכס למותג? זאת אומרת, מי, אבל הכי הרבה, זאת אומרת, מהווה את הכי הרבה. אחד, החשבון האמזון שלו, של המותג. שתיים, רשימת הלקוחות שלו, רשימת הפרטים של הלקוחות שלו. ואני רק רומזת שירבית. שלוש, חוות הדעת של הצרכנים של המותג. לרשום למטה, מה לדעתכם? הנכס בעל הערך הגבוה ביותר היום למותג. תשובות למעלה, לא לכם, על פי דעתכם. אז חברים, יש לכם פה את האפשרויות על המסך, 1, 2, 3, אל תתייחסו לרמז של ירדן, שרומזת שאנחנו צריכים ללמוד סייבר, וללכת לשחות איזושהי חברת פיתוח, כי פה אנחנו לומדים אמזון, אז בחירה חופשית, מה שתרצו, ואני רואה שהרבה אנשים כותבים, אוקיי, יש לנו שני שניים מול 3-1, אני אפתח את דרך הצ'אט שלנו, כי אני לא רואה את השמות של המגיבים. חנית, את בתוך הצ'אט? כן, בוודאי. כי אני לא רואה אותם. יש לנו 1, 2, 3, 4, 2, ועוד 1, 2, מול 2, 3. יופי, אז אני רואה אריאל כותב 2, טליה כותבת 3, מאיה 2, ולד כותב 2, גדעון 3, ויש לנו עוד 2, ויש לנו עוד 3, אז אני... קודם כל, אף אחד לא מדבר על אחד, ורוב האנשים... אופה, יש לנו עוד משפט, היופי החיצוני מתחיל מבפנים. אופה. והנה עוד אחד, the product that a true Christian should bring at home. מעניין. זה מתחיל להיות מעניין. מעניין, מעניין, זה מתחיל להיות מעניין, יאללה חברים, עוד משפטים, עוד משפטים, זה מגניב, אני אוהב את הכיוון שזה מתחיל ללכת אליו, אני רואה עוד שתיים, הרוב הולכים לכיוון של שתיים. אם אני צריך להעריך ככה, זה 65% 2, 35% 3, משהו כזה. אוקיי, אז יש לנו רוב ל-2. הנה, מאיה, הסטטיסטיקאית של אמזון נונסטופ. תודה למאיה. תודה רבה למאיה רווה, שפשוט רואה מספרים כל היום, היא רואה כמו מטריקס, הכל ב-1 ו-2, וב-PPC. תודה למאיה שאמרה שיש לנו רוב ל-2, יש לנו רוב ל-2, מנצח באופן חד משמעי. כן, מאיה, אהבה בלב. כן. אוקיי, מגניב. אז בעצם אני לא רואה פשוט כלום, אוקיי? אבל בעצם מה שאתם אומרים לי, אוקיי, מצד אחד אנחנו מנהלים, אנחנו העסק שלנו בתוך האמזון, מצד שני היום אין לנו שום ידע בעצם למי מועברות החבילות שלנו באמזון, זאת אומרת למי אנחנו מוכרים את הסחורה, והתשובות כאן הם שהנכס הכי חשוב לנו בעצם זה רשימת פרטי הלקוחות. אוקיי? זה מעניין. למה זה מעניין? כי זה אומר שבאופן גורף, כל מי שמנהל מסחר אונליין, לא משנה אם זה אמזון או כל פלטפורמה אחרת, צריך בעצם להחזיק, זאת אומרת, צריך בעצם להחזיק נכס בעל ערך, שזה בעצם למי הוא מחר. זאת אומרת, אז אם אני מעיפה 500 יחידות בחודש, ואני לא יודעת עליהם כלום, אותם 500 אנשים האלה הופכים להיות לנכס ברגע שאני כן אדע עליהם משהו. נכון? סאונד. זה עושה שכל? ומעבר לזה אני אוסיף, מעבר לזה זה נקודה מאוד מאוד חשובה, כי זה מה שאתם חושבים כבעל, הדבר הכי, בעל ערך הכי גבוה למותג שלכם, ואתם לא יכולים להשיג את זה דרך אמזון. כי זה לא של, זה לא של אף אחד אחר חוץ משל אמזון. נכון, אבל זה נקודה מאוד מאוד חשובה. אבל תראי, זה סיפור מעניין. אני מכרתי החודש 530 יחידות מהמוצר. יש 530 לקוחות ברחבי ארצות הברית שהמוצר הגיע להם הביתה. חבילה טיפשה לחלוטין, בפנים שוכב המוצר שלי.
אין לי שום מושג ושום ידע ושום יכולת לאסוף את הדבר הזה בחזרה אליי. שום דבר. עכשיו, בוא ניקח את הידיעה הזאת, ובוא נהפוך אותה לכלי שהוא כן שלנו. אוקיי? ולכן אני כן חושבת, שבמובן הזה אנחנו צריכים לדבר בעצם על מה שנקרא נכס המותג. אוקיי? זה הברנד אסט שלנו. עכשיו, זה לא צריכה להיות חנות. אוקיי? זה מספיק שזה דומיין, שזה www.allgoods.com. אוקיי? שזה מקום שאליו אני בעצם יכולה דרכו לאסוף הרבה מאוד דאטה שמתפזרת לי all over. הנכס של המותג יכול להיות חנות, אוקיי? זאת אומרת, חנות למותג שלי, שזה יהיה שם בעצם איזשהו A פלוס משודרג, ורואים שם את הווידאוס שלי, ואת הפרוב שלי, ואת ההמלצות שלי מאמזון, על אף שזה לא כך חוקי לעשות, ולהציג בעצם איזשהו כוח, ולהסביר את המוצר, ולשים בסוף כזה לינק לתשלום בפייפל, או להתחבר במקרה שלנו פה לפי פלוס, ולא יודעת מה, ולייצר את טרנזקציה, זה יכול, ולהילחם על זה גם במדיות חברתיות, להקים מועדון לקוחות, זאת אומרת, לאפשר לכל הכוח שיחזור אלינו איזשהו צ'ופר, או איזושהי הטבה, או איזשהו אינסנטיב, זה יכול להיות מגזין, זה יכול להיות בלוג, משהו שיגרום לכם לראות יותר חזקים ושולטים ואמינים בתחום שאליו אתם משתייכים, וזה יכול להיות גם הכל ביחד. זאת אומרת, זה מה שנקרא בחירה אסטרטגית, של איפה אני רוצה להיות ומה אני מסוגל. לרוב, אני אגיד לכם משהו, בנושא האי-קומרס, זה לא קריטי. אוקיי? אם להחזיק חנות של מותג אחד, של מוצר אחד, זה לא כל כך כדאי. אוקיי, להניע טראפיק לנכס אחד עם מוצר או ליין יחסית נמוך של מוצרים, זה לא כדי, כי הקונברז'ן רייט שלו הוא נמוך ממה שאנחנו מכירים היום באמזון. מתי חנות אי-קומרס היא מאוד מאוד כדאית לתחזוקה? כשיש לי ליין נורא גבוה, הרבה מאוד כאילו עצה ללקוחות, אז יש לי מגוון של מוצרים כאלה עם ריינג' מחירים גבוה, נמוך, ואני יכולה בעצם לשחק עם זה. אז משתלם לי בעצם לטפח איזושהי חנות. אבל זה לא חייב להיות חנות, אוקיי? האתר של המותג שלנו. זה יכול להיות כלים יחסית פשוטים. כשהתפקיד העיקרי שלהם זה בעיקר לאסוף מידע. לאסוף מידע ללקוחות שלנו, לייצר בסיס נתונים. מי הלקוח, מה השם שלו, מה הכתובת, מה הכתובת מייל שלו. אם יש טלפון, אז טלפון שלו. אוקיי? תחשבו על עצמכם, אם יש לכם מוצר, אוקיי, שהוא במעורבות קנייה גבוהה, אוקיי, מה זה אומר? מוצר שהוא נגיד למעלה מ-35 דולר, שבן אדם צריך רגע לקבל החלטה אם לקנות אותו או לא לקנות אותו, שהוא השוואתי. זאת אומרת, הוא יכול לקרות משהו אם אני אבחר בטעות משהו פחות טוב, כמו נגיד מוצר קוסמטי. אני אקנה משהו ב-40 דולר, אבל אם אני אפול על משהו, סליחה לביטוי, חרה, זה יכאב לי הרבה יותר, מאשר אני אנסה את המסטיק החדש של מנטול, והוא יהיה לי פחות טעים. אוקיי, לא נורא, אז קניתי מסטיק ב5 שקלים, אחר אני זרוק את זה ולא אקנה יותר. אז כשהמעורבות קנייה יותר גבוהה, יש חשיבות יותר גבוהה בעצם, לייצר איזושהי מערכת יחסים, זה אחד. ושתיים, חשבו עם המוצר שלכם, כמה פעמים בשנה לקוח יכול לקנות אותו. אם הוא מוצר שיכול להימחר יותר מפעם בשנה, או נגיד אחת לחודש, חודשיים, שלושה, או שיש לכם מוצרי ריפיל, מוצרים משלימים, אתם חייבים נכס למותג, כי אתם צריכים בעצם לטפח את כל נושא הריטנשן, זאת אומרת, את כל החזרה בעצם של הלקוח, לחזור ולקנות דווקא את המותג שלכם, ודרך זה שאני אייצר ללקוח שלי איזשהו מסלול חזרה אליי לעסק, זה יהיה הרבה יותר משתלם, בעיקר כלכלית, כי זה לא יעלה לי כסף, יש לי את המייל ואני יכול לתקשר. העצמת החוויה, דרך שאלונים, משחקים, להציג תוכן שאתם לא יכולים להציג היום באמזון, לדבר בשפה שאתם לא יכולים היום באמזון. זאת אומרת, בעסק שלכם זה ניתן. זאת אומרת, אף אחד לא יבוא ויפיל לכם את החנות, תעשו בנכס שלכם מה שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים. דבר נוסף, אני עכשיו רוצה להגדיל את הליין שלי, אוקיי, באמזון, רוצה להכניס מוצר חדש, תחת אותו נישה. אוקיי, כשיש לי את העסק שלי, אז אני יכולה להשיק אותו, כמו שצריך, איך שאני רוצה, עם איזה תוכן שאני רוצה, וכמובן לתקשר את זה למעגל הלקוחות הקיים שלי, שכבר הכיר את הברנד שלי ומבין את היכולות שלו,
והדבר הרביעי שאני מאמינה שבאיזשהו שלב נדבר על זה יותר בהרחבה, שזה מה שנקרא לרכז בדשבורד, באנליטיקס שלי, של האתר שלי, בגוגל אנליטיקס, את כל הפאנלים וערוצי המחירות שיש למוצר שלי. זאת אומרת, לרכז את זה במקום אחד, לראות מה אני מסוגלת לצבוע, מה אני מסוגלת לשמר, איך אני מסוגלת לעשות רימרקטינג, ריטרגטינג, כל הדברים האלה, שאנחנו נתייחס אליהם בשלבים אחרים, בלייבים אחרים. בעצם הכניסה, מאיפה מגיעה כל הכניסה? אחד, אמרנו, זה מרשתות חברתיות, זה מגיע מהמוצר עצמו, כמו שהזכרנו בהתחלה, כל ריכוז העבודה עם ריסלרים, דרופשיפרים, אפיליאטורים, אינפלואנסרים, שגרירים שאתם תיצרו איתם קשר ושיתופי פעולה, לרוב יעדיפו לעבוד איתכם ישירות, כי אחוזי האפיליאציה, נגיד לאמזון, הם נמוכים יחסית. אוקיי, אז אם אתם מביאים אותם או נותנים להם בצורה דיפרנציאלית עמלה לפי הכוח של אותם אנשים, הם יסכימו לעבוד איתכם וגם יעשו עבורכם עבודה מעולה, מה גם שזה במודל כאילו back to back, אם יש עסקה הוא מקבל כסף, ואם אין עסקה הכסף לא הלך לשום מקום. מהאתר שלכם תוכלו גם להוציא בעצם גם לנקודות מחירה, לא חייבת שיהיה פה קופה. לאמזון, לאיבאי, לוולמרט, לאיפה שאתם לא נמצאים, על הכוחות חוזרים דיברנו, ועל עידוק החוויה ושגרירים עכשיו דיברנו. שנייה רגע, ברנד אסט, בסדר? שאין בו קופה, הוא רק מספר על המוצרים שלו, והוא מאפשר פה כלי שכל אחד יכול לשים של איפה המוצר הזה נמכר. כן, נוריד כאן את הכתובת. אתם יודעים מה הכתובת של חנית? 9210. גם אצלי באמזון, כשאני רושם את הזיפ קוד האמריקאי, גם אצלי זה תמיד 9210, אבל משהו שגיליתי השבוע, סתם אני עושה איזה קפיצה לאמזון, יש המון הגבלות במדינת קליפורניה. המון, אסור מוצר פלסטיק, אסור זה, אז אל תעבדו עם זיפ קוד אמריקאי בארצות הברית, תעבדו עם זיפ קוד ניו יורקי, הכי טוב שיש. סתם, זה לא היה קשור לנושא, אבל בואו נמשיך הלאה. אני מצאתי את זה כטיפ חשוב ומעניין, בטירוף, ואני כבר הולכת להשתמש בו באמת המאז. אוקיי. כי זה באמת, זה כאילו אין לי זיפ קודים שאני זוכרת, רק את הזיפ קוד של בברלי. אז... זה לדוגמה, זה בעצם אתר שעושה שימוש, לא, אין קופה, אין שום דבר, רק שולח לכל הנקודות מחירה, אונליין ואופליין, אני רגע אחפש פה רגע שיופיע לי גם האונליין, רק שתראו, הוא שולח, נגיד האתר הזה שולח לאמזון, אוקיי, זה out of stock now, אבל זה מעביר בעצם לאמזון. הדבר השני זה לייצר בעצם איזשהו, צריך להיות, זאת אומרת, צריך להפעיל קצת שיקול דעת ולעשות, לייצר פה איזושהי חשיבה ומנגנון עסקי, אוקיי, קצת משחק עם מספרים, אבל בסוף היום האתר, היכולת של היום לייצר איזושהי גימיפיקציה עם הלקוחות, לייצר להם טריגרים ולייצר להם כסף שהם יכולים לעבוד איתו. אתם יכולים לראות, נגיד, פה מצד ימין, מקפצי המסך, אתם רואים את הרקוטן שלי? את מערכת שתי קשבק שלי? פגז. אז זה נגיד אתר שהוא קצת, מי שמכיר את רקוטן, זה בכלל עולם ומלואו, אבל אני כיוזרית, כשאני נכנסת לכל אתר שעובד עם רקוטן, אני מקבלת 8% קשבק, ונצבר לי שם כספים שאתם לא מאמינים בכלל, מקניות שלי אונליין, אז באותו מודל גם אתם יכולים ליצור את זה מול הלקוחות, בעיקר, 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 בתחום של... מוצרים שיש לקנות או להרחיב את הליין או לקנות מוצרים משלימים שלהם. הלאה, שאלת אינגייג'מנט, איזה קטע? אוקיי? כלקוח, מה הכי משפיע להחלטה שלכם בקניית שואב אבק? רגע, יש פה מילה של חבר, זה אותו חבר. יש פה מילה של חבר, ואני ישר חשבתי על החבר, שתדעו, כשכתבנו את המצגת הזאת, החבר היה לנו בראש. החבר הזה. אבל יש גם מילה של נועה קירל, אני מבקשת. בואי, בואי ניתן לירדן, כי אני לא יודעת. עכשיו אנחנו נבחן את זה, אחת ולתמיד. מי שווה יותר, מילה של נועה קירל, או מילה של החבר? או כתבה או בלוג. כתבה או בלוג. נכון, A, B או C, מילה, מה הכי משפיע לכם בקבלת החלטה? איזה שואב אבק לקנות? A, מילה של friend,
בי כתבה או ולוג, סי מילה של נועה קירל. גיל אפשטיין בוחר בסי, ומבחינתי לא מעניין אותי כלום, גיל זוכה ב$50. אוקיי, השאלה הזאת שכחתי להגיד, אז אולי אני ישלם על זה כי אין פה תקנון, אבל השאלה הזאת לא נכללת בפרס, אבל מגיל אפשטיין אני מאוד מצפה לכתוב לי את המשפט של איך הוא מוכר את המוצר שלו, אז טוב שהזכרת. טוב, יש פה מישהו שצועק המון, מעניין מי זה? יש פה מישהו שמאוד מאוד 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 חרוף על החבר שלו. אז טוב, אני רואה פה רוב גדול ל-A, אגב זה נורא מצחיק, כי אצלי זה נורא B. כן? באמת? ירדן, מה אצלך? אני A. גם אני A. מה חבר שלי מבין בשואבי אבק? אני אחרוש את האינטרנט ואני אקרא כל כתבה אפשרית. אם לי יש היום דייסון, ובמקרה יש לי, ואתה בא אליי ושואל אותי, חנית, איך הדייסון החדש? ואני אומרת לך, איגל, אני בן אדם משוגע של ניקיון, ואתה יודע את זה? ואני אומרת לך, תקשיב, אותי הוא מספק, לי הוא מדהים, הוא עושה את העבודה, הוא מנקה את הבית, פיקס, אז מה, אתה לא קונה את המילה שלי? את המילה שלך אני קונה, מכרת לי עכשיו. איזה לקוח קל אני, הלאה. כמה עולה דייסון ולמי אני משלם? אז חכה, יש משהו חדש עכשיו שהוא גם שוטף, אל תקנה. תסליקי פרטי אשראי בינתיים, תסליקי אחרי זה. זה מה ששמעתי, אני עוד לא תהיתי על קנקנו. אוקיי, אחלה. אז אני רואה פה שוב רוב גדול ל-A, תכף מאי הרבה הסטטיסטיקאי שלנו תיתן לנו את המדגם המדויק. עדיה, את צודקת, אני בגדול, אני מרגי, מרגי הולך עם החברה שלו, הוא צודק. כן. תליה כבר עבור מרגי זה סי. יריב גם כותב משהו נכון, שחבר מדבר מניסיון ולא מאינטרס כלכלי כמשווק. וזאת בדיוק הסיבה, שאנשים יעדיפו ללכת למילה שלך. היום יש המון אתרי מדרג, אף על פי שהרבה מאוד עושים בהם שימוש לא אובייקטיבי, שעל זה בעצם הלייב, אבל יש היום הרבה מוצרי מדרג, כמו למשל סינט, שאתם מכירות אני מניח בחול, זה אתר שאני משתמש בו המון. ונגיד בדברים כמו טלפונים או טכנולוגיה מורכבת, הרבה יותר נוח לי לחקור לבד מאשר לשאול חברים שמבחינת רוב האנשים טלפון, זה מסך ולא יודע מה. נגיד בדברים כמו טלפונים או טכנולוגיה, אני שומע את עצמי פעמיים שוב. כן, גם אנחנו שמענו לרגע. בואו נעבור לשקף הבא, כי אנחנו רואים ש-A לקח פה בענק. טוב, מי נתן לי להתעסק עם דיגיטל, שאני אפילו לא מצליחה לסגור את המיקרופון של הלייב במובייל. Alright, so, אז הנושא, אז עכשיו אנחנו מתקדמים לנושא הסושיאל. בסדר? עוד שאנחנו מסיימים את החלק האקדמי, אני מבטיחה. בעצם, בסושיאל מדיה, שכחו מהכל, בסדר? מחר לרוץ לפתוח אקאונט באינסטגרם, או פייסבוק, או יוטיוב. אל תעשו שום דבר לפני שאתם בעצם מייצרים תוכן. אם עוד אין תוכן, אין מה לי לרוץ לפתוח פלטפורמות. תיצרו תכנים, תיצרו וידאוס, תיצרו גרפיקות, תיצרו שפה פרסומית, תחדדו את המסרים שלכם, תפיקו הרבה מאוד תמונות והרבה מאוד סטיילינג, אחרי שיהיה לכם את כל זה, ותצברו קצת תוכן שתוכלו לערוך, להתאים אחר כך לכל מיני מקומות, אז תלכו, תקימו חשבונות. אף פעם אל תפתחו לעצמכם חשבונות, תנסו לקדם אותם, תופתעו מזה שאין לכם מספיק פולוורס כל הזמן, ואין לכם מה להגיד, ואין לכם תוכן ליצוק פנימה. לכו, תבנו את זה. אני צריכה להתערב פה, כי זה באמת הבטן הרכה של כל מי שמגיע אליי לצורך העניין. אנשים חושבים שלהקים קהילה זה, לחצתי על כפתור וקמתי קהילה ווואלה מגניב, אז לא, כי אתה צריך שיהיה לך מה להגיד, וברגע שאין לך מה להגיד, אז הקהילה שלך פשוט שותקת, ואם הקהילה שותקת, הקהילה משעממת. אם הקהילה משעממת, אנשים יברחו ממנה, ובטח שלא יצטרפו אליה. בעצם מה שמניע קהילה זה התוכן שלה. כמנהלת קהילה, אני יכולה להגיד לכם שאני כל היום על זה, אני כל היום חוקרת את האינטרנט, בלוגים, עניינים, יש לי קבוצה שלי עם עצמי, אמצע הלילה נתקלתי באיזה כתבה, אני שולחת את זה לעצמי, כדי שיהיה לי למחר, תעשו ממש מאגר
של דברים שיכולים להתאים לקהילה שלכם, ככה זה עובד. ורק אחרי שתגבשו תוכן, לפחות, לפחות לחודש קדימה, תעלו להעביר. תכף ניכנס לבניית האסטרטגיה ונסביר את זה צורה יותר מפורטת. נכון, עכשיו התוכן הזה לא רק משרת את הפרופילים שאתם מתפעלים ומנהלים. היתרון שלו הוא לייצר איזשהו קונטנט, איזה בנק תכנים שבעצם ישרת השגרירים שלכם. אנשים שבעצם מזהים, זאת אומרת, הם מזהים את התוכן שלכם כמשהו שאנחנו רוצים לשתף, או להפוך את זה להיות שלנו. הרבה פעמים תעבדו עם כל מיני אינפלואנסרים, או אם תעבדו עם כל מיני אנשים שרוצים, יבקשו בכם, תעבירו לי תמונה טובה, תעבירו לי חומר איכותי. וכשאנחנו נתקעים בלי זה, אנשים לא ססים לקדם אותנו, גם הם רוצים לעבוד עם תוכן טוב, תזכרו להגיד את זה, לעבוד על זה. מה גם שאמזון דורשת את זה היום גם ככה, אז כשמכינים צריך שזה יהיה תמיד בראש. אוקיי. אספנו כמה משפטי המחירה אספנו עד עכשיו, יגאל? את רוצה במדויק, יש לנו אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, בערך חמישה. אוקיי, אז אני אקריא את המשפט לדוגמה שלי, אוקיי? שעשיתי אותו עבור נספרסו. אוקיי. אוקיי? מי שעוזר, אם זה עוזר למישהו, אז הוא יכול להשתמש בטים הזה. אז עכשיו אני אמכור ליגל את המוצר. אם מתחשק לך להכין לעצמך במהירות קפה איכותי וטעים כמו של בית קפה, אתה צריך מכונה של נספרסו. אוקיי? מה הבנת מהמשפט הזה? אוקיי? יש לי כאן כל מיני ערכים שנמצאים במשפט אחד של כמעט 120 תווים, אוקיי? ואם אתה תצליח להדעד את המשפט הזה בכל אחד מנקודות המחירה שלך, בכל אחד מהקהילות שלך, בכל אחד מהחומרי תוכן שאתה תכין, סביר להניח שאתה תצליח לגבש את תפיסת העולם של הלקוח סביב המוצר שלך. מה יש לנו כאן? יש לנו את המתחשק, יש לנו את המהירות של ההכנה של הקפה הזה בבית, יש לנו את הקפה טעים ואיכותי, ובסוף יש לנו גם את המכונה של נספרסו. אבל הדבר הזה... יש לנו גם את אתם צריכים, שזה סוג של סוגסטיה, או סוג של קריאה לפעולה. נכון, אבל תתייחס לזה כשאני רוצה לנסח משפט מחירה, אוקיי? משפט אחד שיגדיר, למה אתה עכשיו צריך, אני עכשיו צריכה, מה שנקרא, לראות עליך. יש לי משפט אחד להגיד עליך, במשפט אחד להגיד לך למה כדאי לך לקנות המוצר שלי, תמיד תתחיל באם אתה מחפש. אם אתה מחפש, אז אני התשובה לזה. עכשיו רק נשאר להשלים פה את מה אתה צריך, אוקיי? כדי שאני אהיה התשובה לתוך הדבר הזה. עכשיו זה הבריף. כשאני אחרי זה ילך ויעשה אדפטציה, אוקיי? ייקח בעצם את ה-reason why של המוצר שלי, את הלמה כדאי את המוצר שלי, יצטרך לתרגם אותו לפלטפורמות נוספות, לתקשר אותו עם כל מיני שגרירים של המותג שלי, ירצה להכין בעצם בנק תכנים שמתעסק במותג שלי, אני צריכה בעצם לזקק את המשפט מחירה הכי ברור וחד משמעי של המוצר שלי. ולכן ביקשתי את המשפט, את המשימה הזאת, כדי רגע לעזור, אם אנחנו לא יודעים להגיד את המשפט המחירה הזה, אנחנו אף פעם לא נדע איך לתכנן איזושהי אסטרטגיה מאוד מאוד בסיסית למותג שלנו בחוץ. אמזון נותנת לי טמפלייט, היא אומרת לי, תשמע, תכתבי תווים, תכתבי כותרת, תדאגי שיהיה לך שם מילות מפתח כדי שבכלל תמצאי איפה שאת צריכה, תכתבי בולט פוינט, כמה שיותר אפקטיביים, עם מילות מפתח לא לשכוח, ותתני דיסקריפשן גרפי, A פלוס או כזה או אחר. שום מקום היא לא אומרת לי, תיצרי משמעות. היא לא אומרת את זה, זאת לא המשימה. מי שמגדיל את הראש ובתהליך השיווקי, וזה קורה פעם אחרי פעם אחרי פעם, אנחנו בעצם לאט לאט מחדדים את המסרים האלה. אבל בחוץ, מחוץ לאמזון, איפה שיש כל מיני סוגים של פעילות, לא טים נורא ברור, המשפט הזה צריך לצאת כל הזמן החוצה. אוקיי? מתוכן של בלוגרית, ומפוסט שלי, ומהאתר שלי, ומהפינטרס שלי, ומכל מקום, כל הזמן
המשפט הזה של ה-unique sell proposition, אוקיי? צריך לצאת החוצה. ירדן, מה את חושבת על משפט מחירה שדווקא נוגע בנקודות כאב? צורך הדוגמה, אם נמאס לך לשתות קפה שרוף ומכונה שלוקח לה הרבה יותר מדי זמן להתחמם בבוקר, אז אתה צריך מכונה של נספרסו. זה נהדר? למה לא? זה אחלה. זה נהדר? אוקיי. אני בודק את הפסיכולוגיה, כי אני הרבה מאוד פעמים כשאני מנסה לשווק או להגיע ללקוח שלי, בעיקר באמזון, אני מנסה להדגיש כמה שיותר בצורה מעודנת, לא בצורה כל כך גסה כמו שעשיתי עכשיו, אבל בצורה מעודנת לגעת בנקודות כאב ולהגיד שפה זה לא יקרה. תסתכל על המשפט הזה, כי אני רואה את זה כמו, אמרנו קודם מטריקס, אז תיקח את זה כאילו מכל, כל מילה שהיא בולט לצורך העניין, שזה מהירות, במהירות, אם מתחשק לכם להכין במהירות קפה איכותי וטעים, כמו שבית קפה, ממש מזה אתה יכול לבנות המון מסרים שכל מסר ידבר לפחות את אחד מהמונחים האלה. יהיה לך יותר קל, אם אתה נגיד מכין סרטונים, אז אתה תוכל להכין, אז אתה תתמקד במהירות, אוקיי? במהירות של איזה, אני לוחצת על הכפתור וצ'יק צ'אק, נהיה לי קפה. אתה תתמקד בטעם, אוקיי? שזה מישהו שמריח את הקפה, ואיזו אישה שתואמת אותו, איזה טעים. אתה תתמקד במסרים האלה, זה יעזור לך לצאת למסרים שלך. זה משפט אחד שיש בו המון, בגלל זה הוא מאוד מאוד חשוב. אוקיי. אבל איגל, אתה יודע מה מצאתי מיוחד במשפט שאתה אמרת? מה? אתה בעצם הקדשת את המשפט הזה למשתמשי מכונות הקפה, למי שמחפש אלטרנטיבה למכונה הקיימת שלו. זה לא למי שרוצה עכשיו לקנות מכונת קפה ומתלבט, אלא ספציפית למי שרוצה להחליף מכונת קפה. נגעתי בפלח מאוד מסוים של אנשים שכבר מנוסים עם מכונת קפה ומכונת קפה מסוג מסוים. נכון, זה מעניין. אם היית רוצה, אם היית אומר, אם נמאס לכם ממכונת קפה, מכונת קפה שלוקח לשעה להכין קפה, אז יכול להיות שאחד הסרטונים שהייתי עושה זה מישהו שלוחץ על כפתור ומחכה שעה, ואנחנו רואים אותו מסתכל על השעון ונורא ממהר ומתעצבן, כי היינו מנסים להביא את המכה הזאת לידי ביטוי. תמיד חושב מנקודת כאב אישית מה מפריע לי במכונת קפה אחרות, וזה בדיוק מה שקפץ לי, אבל ירדן אומרת נכון, מה קורה עם בן אדם שאין לו מכונת קפה? לא נמאס לו מכלום, פשוט מתחשק לו קפה טעים ואיכותי כמו בבית קפה, שזה הערה נכונה לחלוטין. אוקיי, אנחנו רואים את הטמפלייט הזה, בואו נמשיך הלאה, בואו נמשיך לדבר, כי אנחנו גם קצת מתקצרים עם הזמן. טוב, אז אני ארוץ מהר, אני לא יודעת אם אני, כאילו, רציתי לגעת בדוגמה של נספרסו עם המסרים האלה באמזון, טוב, אין לי מה על זה, כי זה ממש כאילו הכי חדר אוריינטד, כל הנושא הזה שאנחנו מדברים עכשיו, מי שלא מכיר, אבל נושא המוצר, הריזה והתוספים, זאת אומרת, זה חייב לבוא לידי ביטוי, ואנחנו תכף נגיע לנושא ההוכחה החברתית, אני לא אכנס, אני ארוץ, אבל בעצם גם אספרסו וגם המותגים האחרים נורא נוגעים, אוקיי, במשפטי מחירה האלה ומפרקים אותם בעצם לנושא התוכן באמזון, אני רצה, בסדר? אני רוצה רגע להגיע לנושא הוכחות חברתיות. הדבר הבא שאני רוצה לגעת בו זה לרגע להראות לכם מה קיים היום בשוק שעומד לרשותכם, אוקיי, בשביל בכלל לשגרר בעצם איזשהו פרוף של המותג בחוץ. אז אני, את אמזון לייב אני מניחה שכולנו מכירים, יוטיוב מן הסתם, זאת אומרת, ועבודה עם בלוגרים. כשאני מותג ואני עובדת מחוץ לאמזון, ואני זוכה לדוגמה להזכור וכתבה נגיד בווייר קאטר, שבאמת זה כאילו אחד הבלוגים הגדולים ביותר בתחום של מוצרי צריכה, אוקיי, הם מרוויחים את כספה מאפיליאציה ומרוויחים גם לא רע, אז אני את שלי עשיתי. ובעצם ביססתי כאן אם אני מכונת קפה, זאת אומרת גם את המקום שלי בשוק כמכונה איכותית וטובה ולא שרופה, אבל שבאמת מייצרת ערך ללקוח קצה שקונה אותו. סתם רוצה להראות לכם, אנחנו כל הזמן נשענים על הטראפיק של אמזון, אוקיי, ומנסים זה, אבל אם למישהו יש את הכלי הזה, תשימי לה וויב,
להוסיף לחום אקסטנשן, זאת אומרת להוסיף אותו כחום אקסטנשן, וכל הזמן לבדוק עם איזה אתרים אתם יכולים לשתף פעולה, איפה אתם רוצים להתבלט, אז גם אם אתם רוצים או מדברים עם איזשהו בלוגר שיקדם אתכם, תמיד תוסיפו, תבדקו קודם כל את כמות הטראפיק שלו. אז נגיד באתר הזה, סתם כדוגמה, יש פה כמעט 700 מיליון monthly visitor, רק באתר הזה, באמזון יש 2 מיליארד, אבל תבינו באיזה סקייל של ביקורים וחשיפה ניתן לקבל אם מתקבלים לבלוג כזה. צריך לחשוב איך מתקבלים עליו ומה עושים איתו. אני לא אכנס לאמזון לייב, אני אכנס שנייה אחת ליוטיוב, כי אני, הנה פרסומת של משהו או מישהו מאיתנו, אוקיי? אני, נגיד, פה יש לי כאן איזושהי עבודה עם איזשהו בלוגר, שמדבר על קפה וממליץ על מכונות קפה, אוקיי, הוא אחד הגדולים בתחום הקפה, זה לא סתם הכמות צפיות האלה, אבל הוא יודע לייצר, אוקיי, כמעט 1,100,000 צפיות, אוקיי? בחצי שנה האחרונה. אוקיי, מבלוג ויראלי שעוסק בסקירה של מכונת קפה. שימו לב לערך, אם אני צריכה לאסוף את כל החשיפות האלה לאיזשהו משהו, זה מייצר לי נכס מאוד משמעותי. ואם הדבר הזה הוא מה שמוביל גולשים להיכנס ספציפית לליסט שלי באמזון, אז הערך שלי פה הוא מטורף. אני ארוץ. עכשיו אנחנו מתחילים לגעת רגע בנושא ההשתלבויות. אוקיי, ובנושא עבודה נכונה ברשת. אגב, תגידו, בנות ההשתלבויות, זה ככה כינוי שלכם לשיטה? אתם בניתם, מפיתם וקראתם לזה בשם? כן. אני יכולה להגיד לך שאני, כשאני מעסיקה פרילנסרים שעשו לי רשתות חברתיות, אני מבקשת הצעת מחיר שמבוססת על ניהול של אינסטגרם, אוקיי? שמשדר גם לדף עסקי בפייסבוק, הדף העסקי בפייסבוק בכלל לא מעניין אותי. אני לפעמים מבקשת גם ניהול בטוויטר, תלוי במוצר, אבל כי טוויטר היא פלטפורמה חשובה מאוד בארצות הברית. והדבר השלישי שאני מבקשת זה השתלבויות. מה זה אומר? להיכנס כמעט לכל קבוצה, לכל רשת חברתית, ולמצוא דיונים, תוכן בין אנשים, אוקיי, שעוסק במוצר, בעולם התוכן של המותג שלי, ולזרוק שם המלצה להיכנס לבקר באתר שלי או באמזון שלי, וזה כדי שיכנסו פנימה. לדבר הזה קוראים השתלבויות, אוקיי? זה אינגייג'ינג לכל דבר. אבל זה מהותי. תיכנס לזה ונסביר את כל מה שעומד מאחורי זה, ותבינו למה השתלבויות. אוקיי. אני רוצה להגיד ככה, הנקודות שבהן אני עושה השתלבויות היום, אוקיי, זה בשלוש זירות, אני כן חייבת לסייג ולהגיד שזה לא מתאים לכל מותג בכלל, בסדר? כל אחד יש לזה את האוריינטציה ואת האופי של הפייסבוק, זה כמעט הכל, זה די, זה אחרי זה ניגע בזה, אבל יש שתי רשתות שאני חושבת שרובכם לא כך מכירים, ולטעמי רובכם חייבים לעשות שם עבודה, זה אחד זה רדיט, והשני זה קוארה. אוקיי, זה שתי רשתות חברתיות, אוקיי, זה פורומים מאוד מאוד מתקדמים, אופסה, איפה הלינק שלי, מישהו, אם אני לא יכולה לשאול פה שאלות פתוחות, אבל קוור לדוגמה, אוקיי, זה זירה מאוד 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 גדולה לשאילת שאלות, ויצירה של מה שנראה קהילה סביב שאלה, אוקיי, בן אדם בעצם כותב כאן שאלה, זה יכולה להיות אני עוד שעה נכתוב פה שאלה כדי להרים להנחתה, גיל אפשטיין, סליחה שאני זה, כי אותך אני מכירה ואני יודעת שאתה פה בלייב, עונה לי תשובה, שם לינק לאתר שלו, קיבלתי תשובה. עכשיו, היות והנישה והנושא הוא כל כך ספציפי וכל כך רלוונטי לאיזשהו עולם תוכן, אוקיי? ספציפית, אנחנו נגיד פה נהיה בנישה של נגיד גידול בעלי חיים או גרדנינג או משהו, אז עוד אנשים רואים את זה ואז הם יכולים לשאול שאלות או ללחוץ על הלינק, ומתפתח פה דיון מאוד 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 מהיר ומאוד סוער סביב נקודה מסוימת. עכשיו, זה תמיד המערכת, קוארה, תמיד תציע לי דיונים נוספים באותו נושא. ואז מה שאני אעשה, אני אחפש בעצם את הדיונים הרלוונטיים לי, שהם מאוד, עם הרבה מאוד אינגייג'מנט, ואני אתן שם איזשהו לינק, אני אתן איזושהי המלצה לקרוא עוד, אין פה שום בעיה לפרסם לינקים, גם לא כאלה שקונטיינינג אפיליאציה, ואפשר לעבוד כאן.
עוד מעט אני אראה איך עושים, איך מנטרים את כל המידע הזה. המערכת השנייה זה רדיט. אני מאמינה שאתם מכירים אותה, רדיט היא, אופלה, מה קורה ברדיט? מערכת קצת, היא עברה איזשהו שינוי UX מאוד משמעותי, אבל היא נתפסת, היא הרבה יותר גברית, בסדר? היא הרבה יותר לאי-טק, היא הרבה מאוד אנשים משתפים פה טורנטים וכל מיני אפיליאט, קודים לאפיליאט של כל מיני מערכות וכל מיני דברים, וגם היא מערכת מדהימה לניהול ממש של פורומים, ליצור איזושהי קבוצת פורום בנושא מסוים. אז כמויות האינפורמציה כאן הן מאוד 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 גדולות, צריך לדעת לנטר אותן, וגם כאן אין בעיה לשתף לינקים, אין בעיה לפתוח כאן איזשהו פרופיל, לא צריך לעשות כאן איזשהו תהליך נורא מורכב, וכל הזמן להשתלב וליצור קשר, ובעצם לקדם בצורה נכונה את הברנד שלי. שתי הזירות האלה בעיניי, הן סופר חשובות לסלרים, בעיקר בנישות, נגיד של מוצרי חשמל, של עולמות תוכן ממוקדים, כמו גינון, כמו טיפול וגידול בעלי חיים, מה עוד, למישהו יש עוד תחביבים? כל מה שקשור כאילו באמת בדברים שאנשים מייצרים סביבם, קהילות בדרך כלל נמצאים בתוך, נגיד, לפחות בתוך רדיט ובקווירה עולות הרבה מאוד שאלות שקשורות בדברים האלה, ולכן נכון להשתלב מהם. בפייסבוק, אותו דבר, אוקיי, נגיד סתם לקחתי פה איזושהי קבוצה של, אז היה, אבל היא נקראת, היכנית, מה קורה? קופי, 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 120 אלף משתתפים בגרופ האלה, ובאמת עולים פה הרבה מאוד תכנים, אז תחשבו מה הייתם עושים ואיך הייתם משתלבים בקבוצה שהיא כזאת. איפה הפוסט שדיברנו עליו היום, חנית? בואו נראה. הפוסט שם, בקבוצה הזאת? לא, כי תראי כמה פוסטים כן, עלו מאז. כן, חיכינו שיהיה משהו מעניין. אבל בהחלט, כאילו, 1500K, מלא תגובות, אבל היה את הבחורצ'יק שעלה עם המתנה שהכינו לו. כן, נכון, היה את הבחורצ'יק שעלה עם איזה משהו ממש מגניב, איזה מתנה שקיבל. זה מה שאני מחפשת. טוב, אני ארוץ רגע קצת, כי כבר קצת מאוחר. כן, בואי נרוץ, לא נורא, נמצא את זה מקסימום אחר כך. טוב, עכשיו אני רוצה להכיר לכם את הכלי שלי, בסדר? לכל הדברים האלה. אוקיי? הכלי שאני רוצה להכיר לכם עכשיו נקרא Mention. בעצם הכלי הזה, קודם כל, יש לו את הפורמט חינמי, ויש את הפורמט הלא חינמי, אוקיי? שהוא יחסית זול בשוק שלנו, שזה 29 דולר. זה הכלי שדיברתי עליו בטיזר ללייב הזה. אני אשים לכם פה לינק בתגובות. בעצם, בבואי לדרוש מעצמי ומאנשים שעובדים איתי לפחות על נושא הסושיאל, זה לעבוד עם הכלי הזה. אין שום סיכוי ככה שאני אפספס אזכור של מה שקשור במותג שלי, במילות מפתח שמתארות אותו, או בשם המותג שלי, או בשם מותג של מתחרים, שבעצם יעבור את המערכת הזאת. מנשן יודעים היום לסרוק כמעט, לא כמעט, כל רשת חברתית, ויודעים לסרוק היום מיליוני אתרים, ובעצם לאתר אזכורים שדברים שרלוונטיים אליי. אני בעצם יכולה לייצר, לערוך ולייצר, בעצם עכשיו אני מחפשת כאן אספרסו משין, אני רוצה קצת לתאר את זה, אני מחפשת את זה באנגלית, ואני מחפשת, ואני יכולה בעצם לייצר פה איזשהו keyword search, שאני בעצם אומרת לו איזה מילות מפתח אני רוצה לנטר, ומה אני רוצה לחפש, ובהתאם לכך הוא ירכז לי בעצם את כל העבודה, או את כל האזכורים שקורים כרגע ברשת, ואני אוכל פשוט ללחוץ, לראות מה זה, ופשוט להגיב ולהשתלב. אין יותר פשוט מזה. כלי מטורף. נכון. זה כלי פסיכי. אני מוכרחה להגיד, אני מוכרחה לחזק את ירדן ולהגיד שאני כשראיתי אותו, גיליתי אותו דרך ירדן, חדש לי, אני חושבת שהוא גאוני גם מהמקום של מעבר לזה שאני רואה איפה זה, איפה המילות מפתח שלי נמצאות, וזה מקל עליי את עבודת ההשתלבויות,
זה פותח לי בעצם את כל, את כל המגמות ואת כל הטרנדים שהיום על סדר היום. אולי יצא איזה מכונת קפה, לא יודעת מה, שיהיה דיבור חדש היום, גילו איזה זן קפה חדש בקובה. וזה דברים שהם נורא נורא מעניינים, כי זה יכול גם לתת לי רעיונות לצאת מהם לכיוון של השתלבות שאני עוזמת. זה, אפשר להגיע מהכלי הזה להמון תובנות סופר חשובות. וגם נכון. גם אתה יכול לפעול מתוך הכלי הזה, זאת אומרת, נכון. יש לך פה מלא. נכון. איך שאתה יכול לבצע. במיוחד אני חושב עכשיו על חבר'ה שעושים אפילייט, שתמיד מנסים להזרים תנועה על החנויות שלהם, וואו, יש לכם פה מלא תנועה בחינם, פשוט תהיו במקומות הנכונים, בזמן הנכון, ואני מניח שזה כלי שמראה את הרלוונטיות גם מבחינה הכרונולוגית, נכון? כן, 5 שעות אני רואה פה 6, וואו, מדהים, מדהים, מדהים. כן, זה לייב. אני הכנסתי את המילת מפתח, פתחתי את האקאונט הזה לאספרסו משין לפני הפגישה שלנו, לפני הלייב, וכבר יש כאן 435 מנשן, אוקיי? ונכנסתי מעט יחסית מילים, אוקיי? זה כאילו ממש נותן לך לסרוק, לדעתי אני יכולה גם ללכת פלטפורמה, ואני יכולה לראות נגיד הנה זכורים כאילו בפייסבוק, משהו שמישהו כתב, ואני יכולה להשתלב, תראה, כאילו יש לי כאן את כל האינפורמציה, תראה, בפורמט החינמי אני עוד לא יכולה להגיב להם מזה, אבל אני לא ספק יכולה לפתוח את הפוסט בצד. יש פה טרייל, כן? אני רואה, you have 12 days left, and you're a trial, סבבה, אבל אפשר גם להתנסות, מדהים. שוב, גם העלות, לא, העלות של איזה, כמה אמרנו, $30? כן, תראה, אני לא אדחוף לה, שזה מטורף. אני לא מציעה לקנות שום דבר לפני שהופך להיות part of the team, אוקיי? יש כאן דבר שאתם יכולים לבקש כשאתם נכנסים בעצם לעשות את הפלן או להזמין את הפלן, הם כן מציעים לעשות דמו, אוקיי? לדבר עם נציג שלהם שיראה את כל היכולות שלהם, כי באמת יש להם יכולות מאוד מאוד גבוהות, ושווה לפני זה קצת לעבוד לפחות עם החלק החינמי הזה שהוא הכל מבחינתי, הכל, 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 אני לא צריכה מעבר לזה, בשביל לעשות עבודת השתלבויות, אם אני עושה אותה לבד. הכלי הזה בעצם, הוא נותן לי את האפשרות בעצם לנהל את הכל, את כל הרשתות שדיברנו לה, וכל החפירות שעשינו עכשיו, ממקום אחד בלי הרבה מאמץ. זאת אומרת שאני יכולה עכשיו, אני קמה בבוקר מכינה קפה, מטפלת ב-PPC שלי באמזון, סוגרת את זה, עוברת למנשן ומתחילה להזכיר את המותג שלי. אוקיי, כאילו לשבת פה שעה ובשעה הזאת לעשות הרבה מאוד עבודה. ממש דרך זה, דרך הסינון וכל פעם להוסיף מילים. טוב, זה עניין של זמן עד שהכלים האלה מהסוג הזה יהפכו להיות גם אוטומטיים, ואז השתלבויות יעשו באופן אוטומטי על פי מילות מפתח שנגדיר להם. אז יש את זה כבר, אז כבר יש, אוקיי, אז אם אני עכשיו אלך לה, נגיד למסלול היותר מורחב, אז יש לך גם, אתה יכול לייצר בעצם כל מיני דיפולטים של תשובות, ולזה, אני לא ממליצה על זה, ועוד מעט חנית תיגע בזה, לא, אני לא יודעת בכלל, שתדע שרובות יודעים שהוא רובות, אני עוד לא ראיתי עבודה טובה כזאת. עוד דבר ששווה להכיר בפלטפורמה הזאת, זה בעצם ריכוז של כל האינפלואנסרים הרלוונטיים למילות המפתח. אוקיי, זאת אומרת, מאיפה הם, אינסטגרמרים, טוויטר, כאילו, כאלה, כל מיני אושיות טוויטר, מאיפה הם, כמה עוקבים יש להם, איזה סוג קי-וורדס הם לרוב מתייגים את הפוסטים שלהם, כאילו, וכל הדברים האלה, אתם ממש אפשר לפנות אליהם דרך הפלטפורמה הזאת, לאסוף אותם ולפנות אותם דרך זה. זאת אומרת, זה כלי מאוד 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 חזק, שביל לעשות סדר בערך בכל מה שדיברנו עכשיו. אז זה מנשן, ואנחנו דרכו עושים את ההזכורים. אני אעביר לחנית את השרביט, בסדר? אני מרגישה פשוט שאני צריכה לשתות. סתם היא הגיעה לחלק שהיא לא מבינה בו, והיא רוצה להעביר אותו אליי. זה נכון. טוב, אז בלונדינית אחת עוברת לבלונדינית שתיים, איזה דרך להציג אתכם. איזה דרך. כן. טוב, אז הגענו לפרק, תם הטקס, מבחינתי תם הטקס. יהיה עוד זמן פתוח לשאלות בסוף לשתיכן. כן, ברור. אבל בינתיים ירדן, כבר היה לי שווה להיות חלק מהלייב הזה, כי לקחתי כמה נאגטים מאוד חזקים, ואני מניח שיהיו פה עוד כמה שמנים בדרך עם חנית.
טוב, אז ככה, מבחינתי תם הטקס, הגענו לחלק שאני הכי אוהבת, לסושיאל פרוף. אז אנחנו חופרים לכם על וום, אני מדברת על זה כבר המון המון זמן. קצת על מה זה, מה זה וום. וום זה, סליחה, זה בעצם word of mouth, זה מונח שלא אנחנו המצאנו אגב, הוא מאוד ידוע ושגור, והוא בעצם הגלגול המודרני החדש של מה שכולכם מכירים כסיפור שעובר מפה לאוזן. מדובר על העברת מסרים מאדם לאחר, שמספקת הוכחה חברתית למוצר, שירות או whatever, באמצעות חילופי אינפורמציה. חייבים להבין דבר אחד, המציאות שלנו היא מאוד מאוד משתנה, כל הזמן. העידן שאנחנו נמצאים בו היום הוא עידן דיגיטלי. אם פעם, אם דיברנו קודם על הדייסון, כדי להמליץ על הדייסון, הייתי פוגשת את איגל וירדן בבית קפה, והיינו מדברים על ניקיון, זאת אני, ואז הייתי אומרת שיש לי שואב אבק מדהים, דייסון, ואני ממש ממליצה עליו. אז הם כנראה היו לוקחים את האם הם במקרה היו צריכים שואב אבק, או שנמאס להם הלכלוך בבית, הם היו הולכים לקנות אותו. היום אני לא צריכה את איגל וירדן פיזית כדי להעביר להם את ההמלצה שלי. אם אני אקנה שואב אבק שיעשה עבודה כל כך טובה, אני אעלה לפייסבוק, ביי, אתם לא מאמינים, מי שמחפש עכשיו דייסון, הם שואב אבק, קניתי עכשיו דייסון מדהים. מה שאומר שבעצם הזירה של הניפה לאוזן, שבה אנחנו מעבירים המלצות ואינפורמציה, עברה לרשתות החברתיות. וזה בדיוק מחזק את מה שאמרנו כל הלייב הזה, שהדרך הכי טובה לעשות את זה, היא פשוט להיות שם. יש לנו המון המון רשתות, הן צצות כמו פטריות אחרי הגשם, ואנחנו פשוט צריכים להיות בכולם. והדרך הכי טובה להשיג את זה, זה השתלבויות, מה שאנחנו קוראות לו השתלבויות. ירדן, תעבירי לי שקף בבקשה. אז ככה, כמה נתונים ממש ממש חשובים. 92% מהצרכנים מציינים שהמלצות מחברים ובני משפחה, הם הגורם החשוב והמכריע ביותר בקבלת החלטת קנייה, יותר מכל פרסום אחר, אפרופו איגל עם הכתבה שלך. אתה 8%. 88% מהצרכנים סומכים על ביקורות מקוונות שנכתבו על ידי צרכנים אחרים שהם לא מכירים, הם מייחסים להם את אותה דרגת חשיבות שהם מייחסים להמלצות שהם קיבלו באופן אישי, שזה נתון מטורף, וזה רק מחדד את הצורך שלכם בריוויוז. לא שאנחנו לא יודעים שזה חשוב, אבל תראו את זה במספרים. ושימו לב לנתון הבא שהוא מאוד מאוד מעניין. 74% מהצרכנים מדווחים על המלצות מפה לאוזן כעל הגורם המרכזי והחשוב ביותר בקבלת החלטת קנייה, אבל רק 33% מהעסקים עושים משהו אקטיבית כדי לאסוף ביקורות, שזה בעצם להשאיר כסף על הרצפה ולא לאסוף אותו. בעולם המסחר הפיזי אגב נמצא שעלייה של 10% בלבד בהמלצות של מפה לאוזן, מביאות לגידול של בין 0.2 ל-1.5% מכירות. ירדן שקף. ומכאן אני יוצאת בעצם להרצאה לשני אלמנטים מרכזיים. האלמנט שאני הכי חזקה בו בעצם, שזה בניית קהילה. אני אסביר לכם קצת מה זה קהילה, למה זה מתאים, לאיזה מוצרים זה מתאים, איך בונים קהילה, מה הדברים שצריך לעשות בדרך, טיפים ודגשים. והחלק השני יתרכז באמת בבניית אסטרטגיית השתלבויות מנצחת, שתוכלו לעשות לגמרי לגמרי לבד, ויקפיצו לכם ממש ממש את המחירות. ירדן, שקף. אז לרגע לפני שאני צוללת לתוך הפייסבוק, אני רוצה להעביר נקודה חשובה. קבוצות זה פונקציה שקיימת בהמון פלטפורמות, וזה לא רק בפייסבוק. בלייב הזה אני הולכת להתמקד רק בפייסבוק, אבל חשוב שתבינו שיש קבוצות בוואטסאפ ובטלגרם ובעוד מיליון ואחד מקומות, וחשוב שתהיו בכולם, אוקיי? ירדן שקף. או, חזרנו לאינטראקציה. למשחק. למשחק, כן, לאינגייג'מנט. אני אוהב משחקים. שימו לב, יש, נתתי לכם פושי אופציות. מוצרי טיפוח לכלבים וסקיות איסוף קאקי לכלבים. למה לדעתכם מתאים לבנות קהילה? סביב איזה מוצר? טוב, ברור, אני מניח שמוצרי טיפוח לכלבים,
פחות הייתי בונה קהילה. אבל יש לי פה מישהו, יש לי פה מישהו אקטואלי שאתה יכולה לשאול אותו. נו, פאבלו, מה? אני אגב חברה בקבוצת שיימינג בוואטסאפ של אנשים ש... איזה קבוצה? קבוצת שיימינג שמצלמת אנשים שמשאירים את זה של הכלבים שלהם. של הקאקי? נכון, שיימינג אחד לשני. אז אם זה היה וואטסאפ, הייתי בוחרת במוצר השני. מגיע להם, אבל אני חייב להגיד לכם, שלעיתים כשאתה מטייל עם הכלב, ואתה מתעסק בטלפון, אפשר לפספס את הרגע המאושר הזה שהכלב מחליט לפרוק. מה זה לא נכון, באמת שזה אחלה קריאיטיב ואחלה סרט. מתי זה סרט, מתי זה לא. וזה לא תירוץ. עם כלב כזה קטן, אתה לא מרגיש בעצם בכלל שקרה פה משהו, נכון פבלו? בוא נתקדם בינתיים, כי באמת שאני רואה שאנחנו מורחים הרבה זמן ואני לא רוצה, אז התשובה היא כמובן A, למי שלא הבין, מוצרי טיפוח, ואני אסביר גם למה, כי שיווק באמצעות קבוצה יהודית בשם המותג מתאים למותגים שמציעים מוצר או איזשהו שירות, שיש לכם אפשרות לבנות סביבו עולם תוכן שלם. אסטרטגיית תוכן חכמה פה היא כזאת שתמשוך אליכם אנשים שיש להם תחומי עניין שתואמים לתחומי העניין של לקוחות החברה. ואם נשאר על הדוגמה של המוצרי טיפוח לכלבים, אני אחפש את כל האנשים שיש להם כלב כמו תרים את פבלו, שיש להם פבלו כזה. כן, בדיוק. כזה איגלים כאלה, איגל הוא אחלה קהל יעד שלי. מישהו שמטפח את הכלב שלו, ועושה לו כל מיני, לוקח אותו לסלוני יופי, ואולי תנאו לו פדרים כאלה, אנשים שנורא נורא אוהבים את החיות שלהם, ומשקיעים בהם המון המון, ואפשר לבנות את זה. זה כלב קרבות, קנית. זה כלב קרבות. זה כלב קרבות. בכל אופן, זה משהו שהוא, זה עולם תוכן שלם, ומי שנמצא שם, אפשר למצוא המון המון נושאים, למשוך אותו אלינו, אם זה אורח חיים של אורח חיים בריא לכלבים, אם זה התכשירים שמורחים עליהם, אם זה הסוודר החדש של גוצ'י שיש מלא מלא דברים שאפשר לכתוב עליהם, אוקיי? שקיות קאקי לצורך העניין, בואו, זה קאקי. כאילו, כמה אני יכולה לכתוב על זה? אפשר, אבל... כמה? לא, זה לא סוחב לי קבוצה, אוקיי? כן. אז ככה. אני חוזרת רגע לקבוצה שלנו, כדי להסביר לכם למה אני מתכוונת, אני פשוט לקחתי את הרב טיפוס שכולכם מכירים והכי קל לי להסביר עליו, שזה אמזון נונסטופ. למה אתם בעצם נמצאים פה בקבוצה? לא בגלל העיניים היפות שלי ושל יגאל, אני מניחה, למרות שאולי זה תורם. אתם נמצאים פה כי אנחנו מביאים לכם תכנים ומידע שאתם מוצאים כבעלי ערך. אתם נמצאים פה כי יש לכם ייעוץ חינם, אנחנו עונים על השאלות שלכם, ואתם נמצאים פה בגלל שחברי הקהילה כוללים אנשים עם תחום עניין זהה לשלכם, מה שאומר שאתם יכולים גם להתייעץ איתם ואולי לקבל רעיונות, ואולי אפילו להרגיש שיש לכם איזושהי קהילה שחובקת אתכם. זאת הסיבה שאתם פה. ירדן. שקופי. אוי. הנה זה זז. סליחה. אז איך בונים קהילה? כמה, אני עוד פעם, אני עוברת על הדברים על קצה המזלג, אני לא יכולה להרחיב יותר מזה, אבל באמת שאם תעברו על כל הדברים האלה ותפשטו אותם, אני בטוחה שתצליחו. אז שלב ראשון זה כמובן מחקר, כמו כל דבר טוב. לפני שאתם באים, יש לנו עכשיו, אנחנו רוצים לפתוח קבוצה סביב מוצרי טיפוח לכלבים, אז קודם כל אני אפתח את הפייסבוק ואני אבדוק איזה קהילות קיימות סביב עולם התוכן הזה, ומה מאפיין אותם, מה אני רואה, איזה תכנים מוזרמים שם, על מה אנשים מדברים, מה נותנים בקהילות האלה, כמה קהילות יש סביב התוכן הזה, כמה חברים יש בקבוצות האלה, האם החברים בקבוצה פעילים, שזה לא פחות חשוב, כי קבוצה שהיא בית קברות זה גם לא מעניין, אוקיי? כל השאלות האלה מאוד חשובות. עם זה אנחנו מתחילים, ואז אנחנו מרחיבים את המעגל לרמת המאקרו. תחשבו רגע על הקהל שלכם. למי אנחנו רוצים להגיע? תאפיינו את איגל, תאפיינו את ירדן, שגם לה יש כלבה מהממת שהיא לא מראה כרגע. בסדר? תאפיינו את קהל היעד שלכם. מה מעניין אותו? מה הוא אוהב? תרחיבו את החיפוש בהתאם לתחום העניין שלהם. אולי טיפוח כלבים, אולי זה גם פעילויות... פעילויות משותפות או טיולים לכלבים ואנשים,
אולי זה שידוכים בין כלבים מיוחסים, או זיווגי כלבים מיוחסים, ווואטאבר, תרחיבו את זה הלאה, כי הקהל שיחפש לצורך העניין פעילות My Puppy and Me, כנראה יעניין אותו גם השמפו המגניב שאני מוכרת לכלב שלו. תחפשו את הקהילות האלה לא רק בפייסבוק, תצאו החוצה לכל הפלטפורמות החזקות איפה שאתם מוכרים, ותמפו אותם, ממש תעשו רשימה, אני ממליצה להכניס את זה לאקסל, אקסל הוא חבר, עם כל הנתונים הרלוונטיים. אני נותנת לזה דוגמה אחרת, אני יוצאת רגע מעולם התוכן של הכלבים, בואו נניח שיש לנו מוצר שהוא ממתיק מלאכותי. בשלב הזה אני אתחיל את החיפוש סביב מותגים ידועים בענף, סוכרזית, מתוק וקל, סטיביה וכדומה. אחרי זה אני ממשיכה למעגלים רחבים יותר, אני מחפשת קבוצה לסוכרתיים, קבוצה של מתכונים דיאטטיים, קבוצה שמחנכת לאורח חיים בריא, ירידה במשקל, אוכלוסייה מבוגרת, whatever. כנראה שבקבוצה הזו, בקבוצות האלה, בכל הקבוצות האלה, יש אנשים שהמוצר שלי, המתיק המלאכותי, יעניין אותם. אנחנו ממשיכים הלאה לשלב השלישי. השלב הבא זה בעצם, אחרי שסיימנו את המחקר, אנחנו מגיעים לבניית הקונספט והאסטרטגיה, שכולל בעצם שני אלמנטים מאוד חשובים. רשימה של עוגנים, שממשיכה אחר כך לבניית גאנט חודשי, החברים בקבוצה יעידו עליי שאני עושה את עבודתי נאמנה בעניין הזה, והם מקבלים ממני כל חודש גאנט חודשי, שהם לא כל כך עובדים בו, אבל אני שולחת. כמו שעון, כמו שעון. כמו שעון. אז מה זה עוגנים? עוגנים זה המטריה, המטריה שלמעלה, רשימת נושאים כללית, שמהווה קטגוריה ראשית, שבעצם ממנה אני יוצאת לתת קטגוריות שעליהן אני כותבת, ועליהם אני מדברת בפוסטים ובכל הדברים שאני רוצה להעביר לקהל. גאנט חודשי זה משהו שהוא נקודתי, הוא משהו לחודש, מהעוגנים שלי, אני כל חודש ממש מקיסה את העמוד של החודש, וממש רושמת לי מתי כל פוסט הולך לעלות, ועל מה הוא הולך לעסוק. מאוד חשוב לפזר את הנושאים בצורה הומוגנית, כי אני לא רוצה שהכל יהיה משעמם, שהכל יהיה אותו דבר. אני לא רוצה רק לדבר, נגיד, על הממתיק המלאכותי, אני לא רוצה רק לדבר על הרכיבים שלו ועל כמה הוא בריא. אני רוצה לתת גם טיפ לאורח חיים בריא, אני רוצה לתת מתכון מגניב ביחד עם זה, אני רוצה להרחיב את היריעה שלהם כדי שבאמת יהיה להם מעניין והם יחזרו לקרוא אותי. ירדן, תעבירי. לדוגמה, אם אני ממשיך עם הממתיק המלאכותי באמת, שני עוגנים שיכולים ללכת פה ממש ממש טוב, לדוגמה, זה אורח חיים בריא והתמודדות עם סכרת. זה אמנם לא באופן ישיר מתקשר עם אותו ממתיק מלאכותי, אבל זה מאוד מעניין את האנשים שקונים את אותו ממתיק, וזה עשוי לגרום להם לבוא אליי כדי לקרוא את התכנים שלי. עכשיו זה אולי נראה לנו לא מעניין, אבל הם כבר אצלי. ברגע שהם אצלי, הם כבר קנו אותי, ואז הם יהיו פה גם כשאני אנסה למכור להם את המוצר, ואני אהיה הרבה יותר אמינה, ויהיה לי קהל, יהיה לי קהל מאוד מאוד אוהד ונאמן סביב המותג שלי. זה תהליך שהוא מאוד מאוד חשוב. השלב הרביעי, שהוא השלב שהוא ללא ספק הכי קשה, הכי סיזיפי שהרוב נופלים בו אגב, זה הגדלת הקבוצה וההפצה שלה. קודם כל זה לוקח זמן, קחו את זה בחשבון, תנשמו עמוק, זה כמו לידה, זה עובד, אבל זה לוקח זמן, וזה ממש בסדר שזה לוקח זמן. רוב האנשים שנופלים בקטע הזה אגב, הם חוטאים באחד משני דברים או בשניהם, או שהם עולים לפני שיש להם אסטרטגיה וחומרים, כמו שדיברנו קודם, או שאין להם באמת זמן, והם פתחו את הקבוצה מתוך איזושהי גחמה של וואלה איזה מגניב אני מרים, וחושבים שזה משהו שהם יכולים לעשות על הדרך, מאוד דומה לכל הסוחרים המתחילים באמזון, שחושבים שזה משהו שאפשר לעשות בשעה ביום, כזה, אז לא. אתם רואים אותי? אני עובדת 24/7 בקבוצה. תגייסו את כל הארטילריה שיש לכם בתור התחלה כדי להפיץ את הקבוצה. חברים, קבוצות אחרות אם הם יסכימו, הודעות, שיתופים בפרטי, כל מה שעולה מדעתכם, וקחו בחשבון, רשמתי לכם מילה מכנית, 1,000 העוקבים הראשונים הם אלה שהכי תזכרו, תצטרכו להשקיע המון המון זמן ואנרגיה כדי להביא אותם אליכם, זה מאוד קשה. ואנחנו, אני זוכרת את הימים הראשונים של הקבוצה, חגגנו אותם, אתכם, במאות. במאות, כן. במאות, כי זה היה כל כך קשה.
אבל זה הולך גם שחרר. 500 הראשונים שממש היינו שולחים הודעות לאנשים עם... כן, כן. מנים אותם להצטרף. זה נורא קשה. ובשלב מסוים זה הפך להיות סוג של כדור שלג ולהתגלגל בעצמו. נכון, אבל זה לוקח זמן, וזמן זה חודשים. יכול לקחת גם חצי שנה ויותר, וזה תלוי גם כמה אתם hands on. וכמובן שזה גם קצת עניין של מזל, כן? בואו לא נשקר. אבל כן, זה לוקח המון המון זמן, וחייבים כל הזמן להיות על זה. הרבה מאוד אנשים גם חושבים, הנה הקבוצה שלי מתפעלת את עצמה, איזה יופי, בוא נשחרר, אני לא עושה איתה יותר שום דבר, היא ממשיכה לגדול לבד. לא, זה לא עובד. זה לא עובד. קחו את הקבוצה הכי מצליחה שאני מכירה בארץ, מה מצחיק. יש בה כמה? 500,000? נשים? לא, 500,000? לא, יש שם המון, אוקיי? המנהלות של הקבוצה עושות עבודה מדהימה, הן כל יום מזינות שם המון תכנים, אוקיי? והן לא חייבות, כי הקבוצה הזאת באמת מזינה את עצמה, אבל רק ככה קבוצה צוברת כוח. זה היה הקבוצות על קצה המזלג, באמת באמת על קצה המזלג. אם יש לכם איזשהו, אני רוצה להוסיף, אם יש לכם איזושהי התלבטות, שאלה, בכל מה שקשור לקבוצה חדשה שאתם רוצים להקים, דברו איתי, אני אעזור לכם, תפנו אליי, אני כל היום בפייסבוק, כמו שאתם יודעים, אני אענה לכם באהבה. את החלק הבא, ואני אנסה לרוץ עליו כמה שיותר מהר, אני באמת אמקד במה שהתחלתי לדבר עליו קודם, נושא ההשתלבויות והוורם. אז כולנו הבנו מה זה וורם, זה שיווק מפה לאוזן במדיה החברתית, ועכשיו אני רוצה לעזור לכם לבנות אסטרטגיה מנצחת שבאמת תעשה אפקט, תגדיל את המודעות של המותג שלכם, ותכניס אותו, ותביא אותו באמת למכור יותר. אוקיי? אז אנחנו ניכנס לזה. ירדן, את יכולה להתקדם. אז ככה, קודם כל, גם פה מתחילים ממחקר, דיברנו על זה גם קודם, כשדיברנו על קוורה ורדיט, ופייסבוק, לפני שאנחנו בכלל מתחילים, בואו נחשוב איפה אנחנו מוכרים, לא בכל מקום זה יהיה אותו דבר, המפה הזאת תראה שונה ממדינה למדינה. אנחנו מתייחסים פה לארצות הברית, בעיקר, אז בגלל זה שמתי את זה לדוגמה. אם אנחנו פעילים בארצות הברית, אז כנראה שברשימה שלנו יהיו פייסבוק ואינסטגרם וטוויטר וקוורה ולינקדין, סנאפצ'אט, טלגרם, וואטסאפ, טיק טוק, רדיט, פינטרסט, אוקיי? אתם לא מכירים את כולם. וכאן עקב אכילס בגדול. בשלב הראשון, תחזרו אחורה ופשוט תלמדו את הפלטפורמה. מה שחשוב להבין זה מה כל פלטפורמה הזאת, איך כל פלטפורמה עובדת, מה האג'נדה שעומדת מאחוריה, וממש תגדירו, ברגע שתבינו, תיצרו שיטת עבודה ברורה וסיסטמטית, עם הגדרה מאוד מאוד ברורה של KPIs, של מה אתם הולכים לעשות כדי להשיג X, ותדבקו בה. לצורך העניין, קוורה זאת פלטפורמה נהדרת לשאלות ותשובות. אוקיי? אני אשתלב בה כנראה בעלה של שאלה, או בהשתלבות בתשובות, כמו שראינו קודם על הקפה. פייסבוק לא עובד בשאלות ותשובות. פייסבוק זה פוסטים אינפורמטיביים, או המלצות, או אולי אפילו תמונה של, או סרטון קצר. אנחנו צריכים להבין, יש משפט, גם חזרתי רגע ללימודי שנה ג' בתקשורת, יש משפט שאומר המדיום הוא המסר. אתם חייבים להבין את הפלטפורמה לפני שאתם מתחילים. מרשל מקלואן! יפה, לא דיברנו על זה בכם, גם אני למדתי תקשורת. וואלה, כן, מרשל מקלואן, זה המשפט הראשון בעצם שאמרו לי, אני חושבת שנכנסתי, המדיום הוא המסר, משפט מאוד... לכמה אנשים ניסיתי להסביר את המשפט הזה, לוקח זמן להבין אותו. משפט גאוני, תשמע, אם אתה לא... זה כמו לדבר עם מישהו ישראלי, סינית, הוא לא יבין, הוא לא יבין. אם תיכנסו לקוורה ותנהגו בה כמו שאתם נוהגים בפייסבוק, אף אחד לא יבין מה אתם רוצים. בגלל זה יש לזה חשיבות מאוד מאוד גבוהה. בשלב הבא, ירדן תעברי, בשלב הבא אנחנו ניכנס לאסטרטגיה עצמה. עכשיו, כאן אני רוצה להתחיל מראש, בניית אסטרטגיה של וורם היא משהו שהוא באמת משתנה ממוצר למוצר, אבל, ומאוד קשה להסביר ב-5-10 דקות עכשיו, איך תבנו את האסטרטגיה המושלמת לוורם, אבל, כן ניפינו פה את הנקודות הכי חשובות, שאמורות לעזור לכם בעניין הזה ולכוון אתכם. אז ניכנס פנימה. המאפיין הראשון שנתעכב עליו זה נאמנות המותג. ירדן? העוזרת שלי.
אז ככה, קודם כל תתחיל, בוא נתחיל בנתון שהוא מאוד מאוד מעניין. אני לא יודעת אם ידעתם את זה, אבל עלות גיוס של לקוח חדש עולה לכם פי חמש יותר משימור של לקוח קיים. ויותר מזה, מחקרים מראים שעלייה של 5% ברובריקה הקטנה הזאת של שימור לקוחות, תגדיל את הרווחיות של החברה בשיעור של יותר מ-75%, שזה נתון פסיכי. מה שאומר שלקוחות נאמנים הם הנכס הכי יקר והכי חזק שיש לכם כחברה וכמותג. לא רק כי הם קונים הרבה, אלא בגלל שהם גם שגרירים טובים, הם מדבררים אתכם החוצה, מדבררים מהמונח של PR, ומביאים איתם לקוחות חדשים שהם כשיגיעו, הם כבר יגיעו מורעלים עליכם, הם עשו את העבודה במקומכם. כשאני אביא אתכם לקנות דייסון, אתם כבר תעופו עליו. תעופו עליו. ולכן כשאתם בונים את האסטרטגיה הזאת, תחשבו בעיניים האלה, איך אני מביא ללקוחות לחזור אליי, ושיהיו נאמנים אליי, ושהם יקנו את הממתיק המלאכותי הזה שלי כל הזמן, והם לא יזגזגו בין סטיביה למתוק וקל או whatever. הנקודה השנייה זה אמון במותג. חברת הוט, HubSpot, שזאת חברה מפורסמת גם שעושה סקרים, מצאה ש-75% מהציבור לא מאמין לפרסומות, news flash, ממש. אבל על מה הם כן סומכים? על המלצות מפה לאוזן, כמו שאמרנו קודם. 90% אגב ילכו על המלצות של משפחה וחברים, כש-70% ישמחו על ביקורות כתובות ודירוגים בכוכבים. המשמעות פה מאוד ברורה, כמו שאמרתי קודם, הרבה מאוד עסקים מזלזלים בקטע הזה, ולא עובדים כדי לאסוף את הביקורות האלה, אסור לכם להקל בזה ראש, ואתם חייבים להמשיך לצבור את זה. וגם לזה, לטובת העניין הזה, אתם יכולים להשתמש בהשתלבויות. מצאתם לקוח מרוצה, אתם יכולים לפנות אליו, אתם יכולים להוציא ממנו ברשת את ההמלצה הזאת. הנדבך השלישי שהוא מאוד חשוב, זה באז, יצירת באז, ומה שאנחנו אוהבים להגיד, חשיבה מחוץ לקופסה. לא משנה כמה בניתם משפך משובח וכמה המודעות שלכם מעולות, באז אמיתי סביב מוצר תציגו רק באמצעות פרובוקציה או יציאה מהקופסה במדיה והרשתות החברתיות. ככל שידברו עליכם יותר, ככה הבאז שיבצר סביבכם יהיה יותר גדול. שמתי לכם פה דוגמה לחברה נורא נורא מגניבה, שקוראים לה דולר שייב קלאב. החברה הזאת מוכרת, הוא ירוץ ברקע ואני בינתיים מדבר, הם מוכרים סכיני גילוח, אוקיי? שזה מוצר נורא נורא מיושן ולא מעניין, והם לקחו אותו לכיוון ממש מגניב. חשוב להגיד פה כשאני אומרת יציאה מהקופסה, זה לא בהכרח להמציא את עצמכם מחדש. אתם יכולים ללכת על מוצר מסוים, קיים, ואת המוצר הזה אתם יכולים פשוט להציע בדרך מקורית. וזה בדיוק מה שהם עשו. הם לקחו קו נורא נורא הומוריסטי, והם מציגים שגרת טיפוח מחיי היומיום, פה זה אגב גברים, אבל יש גם נשים, אבל בעיקר גברים. החבר'ה האלה לא מוכרים סכיני גילוח, הם מוכרים חבילות טיפוח חודשיות. אתם מוכרים, זו חבילה... ירדן, אפשר מסך מלא בינתיים בזמן שכנית? שמה? מסך מלא. ירדן, את יכולה להגדיל את המסך? כן, זה חמוד, אה? כאילו וואלה, תחשבו, אתם רואים סרטון כזה, לא בא לכם לשתף אותו בפיד? או לשלוח אותו לחברים? הוא קוריאה. הוא קוריאה. עכשיו החבר'ה האלה באמת, הם מציעים למעשה מנויים חודשיים לערכות טיפוח לגבר, שאתה בוחר איזה מוצרים אתה רוצה, מה אתה צריך, והם שולחים לך את החבילה הזאת, וזה למשל נורא נורא, יציאה נורא נורא יפה מהקופסה ומאזור הנוחות, במקום למכור סכין גילוח. כאילו, הקו שלהם מגניב בעיניי. אהבת, יגאל? צומת מקורית, יפה. כן, רגע, זה לא הגיע אפילו לסוף, אבל אחר כך אתה יכול לראות את זה, יש פה עוד כמה, יש להם ערוץ, יש להם דברים נורא מגניבים. לשים את השני? את יכולה לשים את השני, השני לדעתי פחות מוצלח, אבל תשימי. אגב, סתם אנקדוטה של קוריוז, הסרטון הראשון של החברה הזאת עלה בשידור חי ביוטיוב ב-2012, אוקיי? 2012, והוא צבר כבר לדעתי קרוב לחצי מיליון צפיות. הוא הביא למחירות מטורפות תוך כמה ימים. והוא לא היה כזה וואו, רציתי לשים לכם אותו, אבל אותו דווקא לא התרשמתי, קצת מיושן.
אבל הרעיון שלהם, הגימיק שהם הכניסו בסכיני הגילוח הוא מגניב. הנה, גם פה זה הומוריסטי, הוא כאילו השתמש בו. מה שאני הכי אהבתי אצלהם, מעבר למחיר הזול, אני מכיר את החברה הזאת, וליצירתיות וההומוריסטיות, זה שהדמויות שהם שמים בפרונט, הן לא דמויות גם הן לא שגרתיות. לא, לא מלוקקות כאלה, ברביות וקנים, אלא אנשים קצת מקריחים, קצת שמינים. נכון, הכל אצלהם לא שגרתי, ובגלל זה אתה זוכר אותם. זה פונה מאוד למכנה המשותף הרחב, כי מה לעשות, רובנו לא ברבי וקן. נכון, נכון, וזה עובד, וזה לגמרי לגמרי עובד, ואני רואה את הסרטונים האלה מככבים במיליון מקומות. והיום אני גם רואה איך הם יכולים למנף את זה, אגב, לטיק טוק ולכל מיני מקומות נוספים, וזה... וזה רעיון גדול, והם מוכרים סכיני גילוח, בואו לא נשכח את זה, הם מוכרים סכיני גילוח. נקודה למחשבה, אוקיי? והיא מאוד מאוד חשובה. שיווק הווום, או מה שאנחנו קוראים לו מפה לאוזן, הוא שיטת שיווק שהיא מאוד שונה מכל דבר שאתם מכירים, וזה משהו שחשוב לי שתשימו בראש. ההבדל המהותי שהוא מביא איתו, זה בעצם הפרספקטיבה. הפרסום הזה הוא הפרסום היחיד שלא מגיע מהבית שלי, הוא לא פרסום שלי, הוא מגיע מאנשים חיצוניים שחוו את המוצר בדרך לא אחידה. מה שאומר שיכול מאוד להיות ואפילו סביר שתקבלו כמה מסרים שלא יהיו זהים בכל מיני צורות ובכל מיני אופנים וזה ממש בסדר. אבל השיווק הזה הוא שיווק שבעצם אנשים עושים עבורנו, זה לא משהו שיוצא ממני, אני לא קובעת איך הוא ייראה. אז גם את זה צריך להבין. בסופו של דבר, הפרסום פה הוא תלוי בחוויה האישית של הלקוח, והוא זה שידבר בשמכם, במילים, הסגנון והתפיסה שלו את המותג. וזה מחזק את מה שירדן אמרה קודם, על כמה חשוב ליצור חוויה, על כמה חשוב שהמותג שלכם ייצר איזושהי חוויה ללקוח. מאוד מאוד חשוב. תחשבו למשל, אני חושבת שרשמתי את זה באיזשהו מקום, אבל תחשבו נגיד על נייק, אני קונה נייק נעליים, אין מצב שאני לא מעלה את האנבוקסינג שלי לסטורי, זה מרגש אותי, זה פאקינג נייק, זה מרגש אותי, תחשבו על זה, וזאת החוויה שהם מנסים לייצר. ניכנס לשקופית הבאה, אני חושבת ששם יש עוד קצת דוגמאות, כמה טיפים ודגשים, זה היה באמת הנקודות החשובות, ועכשיו אני נותנת לכם כמה טיפים שיחדדו אתכם, ויעזרו לכם לבנות את זה יותר נכון. הטיפ הראשון שאני נותנת לכם זה טריגר, בדיוק מה שדיברנו עליו, חוויה. צרו חוויה, צרו מחשבה, משהו שהוא שונה, יוצא דופן, זה בעצם השפן הכי חזק שיש לכם בכובע. כי אם אני קיבלתי את הנעליים של נייק, והדבר הראשון שאני רוצה זה שכולכם תדעו, זהו, אתם עשיתם את העבודה. עשיתם את העבודה. כאן נתתי לדוגמה את אפל, שזה הדבר אולי המותג הכי טוב בזה. השיח סביב הממשק שלהם, השימושים, הנראות החיצונית של החברה, זה נמצא בכל מקום. הלקוחות של אפל הולכים אחרי כל יציאה של בית היוצר הזה, כמו עדר כבשים אחרי רועי צאן, ולא משנה מה הם קראו להם. אין אחד שלא קונה מוצר ומעלה לאינסטוש את הצעצוע החדש שלהם, והם אפילו מזלזלים בכל מי שאין לו אייפון, יש שם כאילו, הם חושבים שהם איזה אליטות, אמרה יש את האנדרואיד, כן? בגלל זה הם ולא אני. אוקיי, בואי נעבור לדגש הבא. אוי, יש פה טעות בכותרת, זה יצירתיות ויציאה מהקופסה. את מה שראינו של החבר'ה של סכיני גילוח זה דוגמה טובה לזה, הבאתי לכם פה עוד אחד, תמיד תעוררו עניין ותמיד תנסו להיות מקוריים, וכמו שאמרתי זה לא חייב להיות בהמצאת הגלגל מחדש, אי אפשר הרי כל פעם לעשות את זה, לפעמים אפשר לעשות איזה מיקס אנד מאץ' קטן שזה יעשה את העבודה. צירפתי לכם פה משהו שדיברנו עליו באחד החדרים, אלי ונטורה חשף אותי עליו בפעם הראשונה, זה מאוד ארוך, אז נראה רק חלק, אם חלק מכם מכירים אותו, נכון? אבל אני רואה את איגל מהנהן של הסקווטי פוטי, הם לקחו את, זה בעצם משהו, איזה מכשיר לגמילה מחיתולים,
והם פשוט, הסמל שלהם זה יוניקורן שפשוט עושה קאקי צבעוני, שזה... זה לא בדיוק מכשיר לגמילה מחיתולים, זה מכשיר שזה איזשהו מדף כזה. כן, זה מדף כזה, זה תחשוב... שחשוב מאוד מבחינה בריאותית לעשות קאקי בזווית מסוימת. תראו כמה זה עבד על יגאל, ואין לו ילדים. ואין לו ילדים. היוניקורן שעושה קאקי ב... זה לא רק לילדים, חנית, זה הטעות שלך, זה גם... זה לילדים, זה משובה כאן ילדים. אם המוצר הזה לא היה נמכר ככה, אז הוא היה מוצר משמים ומשעמם שמלמד אותך באיזה זווית הכי נכון לעשות כדי שייצא. אוקיי, וזה בעצם מה שהפך את כל הדבר הזה באמת למוצר ש... יאללה, תקנה, תנסה, תעשה, הוא מצחיק, הוא ילדתי. המוצר הזה היה להיט, נוצרו לו חיקויים, נכון, אני יודעת. הצלחה מרובה, ושוב, אני עומד על זה חנית, זה לא רק לילדים, זה גם לא רק לילדים, אוקיי. כן. אבל לפחות עכשיו אני יודע על מה אלי ונטורה מדברים בפגישות שלכם. זה היה... זה היה בחדר שעשינו. כן, תודה אלי. אז כן, אז נורא מגניב, וללא ספק יוצא דופן, ועובדה שכולכם זוכרים את זה. הטיפ השלישי, תעודדו את הלקוחות שלכם לייצר תוכן. תוכן שמיוצר על ידי משתמש, הוא התוכן הכי חזק שלכם. הוא תורם לנו בעצם בשני מובנים. קודם כל זה נותן לי חומר לפרסם שאני לא הייתי צריכה לכתוב, איזה כיף לי, בנכסים הפרטיים שלי. כאילו אם עכשיו, איגל פרסם עליי איזושהי המלצה, אני פשוט לוקחת את זה מפרסמת אצלי, איזה כיף. והמישור השני, זה בעצם, הם הופכים בעצם להשתלבות מושלמת, בעמודים והנכסים של המשתמש עצמו, וזה משרת את האסטרטגיה שלנו בצורה נהדרת, כי כמו שאני עשיתי לזה שזה אצלי, זה מופיע גם אצל איגל, וזה מופיע בעמוד של איגל, וכל החברים שלו רואים את זה, ואולי גם הם מגיבים לזה, אולי גם הם מגיבים, שזה אחלה דבר. טיפ רביעי, עודדו את הלקוחות שלכם להשאיר ביקורת, לא סתם תוכן, גם ביקורת, כמו שאמרנו קודם, אין לי הרבה מה להרחיב פה, אתם יודעים כמה ביקורת זה חשוב, רק אתן לכם טיפ קטן, תנו תמריצים. חברת מחקר בשם Texas Tech, מצאה ש-83% מהלקוחות המרוצים מוכנים להמליץ על המוצר, אבל בפועל רק 29% עושים את זה. תנו להם איזה תמריץ קטן, איזה כמה דולרים הנחה, איזה כמה אחוזי הנחה קטנטנים, זה יגדיל משמעותית, את הסיכוי שתקבלו מהם ביקורת, וזה שווה לכם הרבה יותר. לא באמזון, רק אל תתנו תמריצים באמזון. כן, לא, אנחנו נראים על באופן כללי. טוב, הגענו לסוף, לא להאמין, אבל זה קרה. אז קודם כל תודה למי שעקב, אני רואה שיש לנו כמות צופים די... שיבי, זה מפתיע, אנחנו באמצע הלילה, עם משחק כדורגל, עם משחק כדורגל שרץ ברקע, עם מלא חדשות בתחום הקורונה, ועדיין... כן, יש סגר לילי החל מעוד כמה ימים, מיום רביעי או משהו. שמו שפותחים את הבוקס שלי בלילה, נבלות. מי שיש בערב, זה הסגר הלילי. בכל מקרה, הייתי... כן, אני רק השליח, אל תצעקו עליי. בכל מקרה... זה תוך כדי עליי, זה מרשים ביותר. אז כן, אני... אז בכל מקרה, אנחנו פה ב-30 פלוס צופים, ואנשים כנראה מאוד נהנים, ואני רואה גם תגובות, אני מקבל גם תגובות בפרטי, ואני לומד המון, אגב, זה נורא כיף ונורא מרענן, לגעת בנושאים שהם סביב האמזון, כלומר שיווק, פרסום, הבנה פסיכולוגית של ראש של לקוח, או בנייה של אסטרטגיה, אבל זה לא האמזון, אנחנו לא דיברנו אמזון היום בכלל. ולי זה היה מאוד מרענן ולי היה מאוד כיף, ובאמת לקחתי כמה נגטים וההשתלבויות הזה, שאתם בעצם הגיתם את השם ובניתם את המצגת הזאת, זה לא משהו שהוא מגובש, זה לא משהו שאם אני אכנס עכשיו לאיזשהו משרד פרסום, או לאיזשהו משרד יחסי ציבור, אני אדבר איתם על השתלבויות וישר אנשים יבינו, כן, זאת שיטה שהיא ככה וככה, אז מבחינתי התוכן הזה הוא סופר אולטרה חדשני, פורץ דרך ומחכים בכל, לא משנה במה אנחנו נעסוק ועל מה נשליך את זה, בין אם זה חנות אמזון או חברה או מפעל שאני אפתח מחר. טוב, חברים, אני חברות קודם כל וחברים בצ'אט. אנחנו לא חשפנו את זה ועמדתי כל הלייב ובשקט. איגל עושה פה אחלה השתלבות לריבוק, אני מוכרחה לומר לכם, זו דוגמה מאוד יפה. תראה את החולצה שלך איגל. רגע. החולצה הקודמת של ריבוק שעשינו לפני במאחורי הקלעים הייתה הרבה יותר גדולה, אבל זה
זה קטן, למרות שאני בטוח שזה חודר לכמה אנשים לתת מודע. בעצם זה שתובב עם החולצה הזאת כל הלייב, נתן לכם את ריבוק בפנים במשך שעה ו-40. נכון, ואגב תכף אני אשאל אתכם שאלה, אני רק רוצה להגיד לצופים שזה זמן בשבילכם לשאול שאלות בכל מה שקשור למה שלמדנו היום ובכלל, בכל מה שקשור לשיווק ולאסטרטגיות, אבל מה דעתכם על זה שמותג אקטיבי, יש לו שני מותגים שונים, זאת אומרת שני לוגויים שונים, אתם מכירות את המותג הזה של ריבוק עם השני קווים ויש לו גם את המשולש הזה. כן, זה כל אחד מייצג איזשהו ליין מסוים. אבל זה משהו מאוד תקדימי למותגים בסדר גודל כזה, זאת אומרת, זה לא משהו שאדידס יש. גם לאדידס יש? גם לאדידס יש. יש להם אגב. כן, אדידס האוריג'ינל ואת האדידס הדיזיין, הליין. אבל זה נגיד, המטרה של זה לחדד את ההתמקצעות בספורט בנפרד לבין בפאשן. ולכן הם יצרו בעצם שני ברנדים, כאילו שני ברנדים, שהם תחת אותו ברנד, אבל שני ליינים ממותגים יחסית שונים. אני רוצה להגיד, אפילו יותר מזה שתדעו, יש להם אפילו מותגים נוספים, נגיד ריבוק היא האפיליאט הרשמי של קרוספיט, סתם שתדעו, וכל מה שאתם רואים שכתוב קרוספיט, זה גם של ריבוק. אוקיי, מעולה. זה כיינות. אבל אני רוצה רגע להגיד לך שנושא של הזכורים וכל הדברים האלה, זה לא בשימוש. אני, כשעבדתי במשרד הפרסום, היינו עושים איזה המון המון שימוש בדברים האלה, וזה פשוט מיובה לטובת האסטרטגיה שלנו כסלרים. מה שאנחנו היינו עושים את זה בזמנו, זה בעצם לנטר הזכורים שליליים ברשת, כדי ששירות לקוחות יוכלו להתערב ולהגיב כדי מה שנקרא לחסל רעש ברשת. אז בפועל לשם זה נולדו תוכנות הניטור, ואנחנו בעצם משתמשים בהם היום סתם כדי בעצם לקצר תהליכים ולנהל מנקודה אחת את כל נושא האזכורים וההשתלבויות. אז ההודעה הכי חשובה פה בצ'אט שטליה בכלל חשבה שהריבוק של יגאל היה מזויף. ודיר מציע שתהפוך את זה לסקר. כן, האם הריבוק של איגל זה ריבוק או איבוק? אז אתם תצביעו בסקר, אז אוכל כמובן יקבל $50 מירדן, יש לה שם בשפע, אז חופשי אפשר לחלק. מי ששאל פה איפה לדעתכם כדי לפתוח קבוצה ליצירת זה, אני לא פשוט, אני במערכת שלנו ולא בפייסבוק. זה מאוד תלוי במוצר. זה תלוי במוצר, ואתה יכול לכתוב לי ואני אנסה להפנות לך לדברים. מעניינים. תגידו, מה לגבי המשפטים שאנשים הציגו היום כדי למכור את המוצר שלכם? מתי אנחנו ככה נפרסם מה אהבנו וניתן איזשהו ניתוח קטן על מה מימו? אז יש פה, תראה, יש פה כמה דברים, אוקיי? אנחנו תכף נרכז את הכל, ואנחנו נעבור על זה, אבל אני בסוף היום, בגלל שאנחנו סוחרי אמזון, שנורא לא אוהבים לדבר על מה הם מוכרים, אוקיי, מאיזשהו חשש מתחרות או כל מיני דברים כאלה, אז צריך רגע לנחש בין השורות. אז יש פה כמה אנשים שכתבו שאני מכירה את המוצרים שלהם, אז אני חושבת שהם משפטים טובים, ואנחנו נצטרך אחרי זה לדון בזה בקבוצת וואטסאפ. אז תשובות מחר בערך? נעשה את זה כזה, ניתן איזה 24 שעות? אנחנו ניתן לזה כמה, כן, אין לנו. כן, נראה לי אפשר מחר. אוקיי, ניר כותב, איגל עדיין יכול להשקיע במותגים, כנראה שניר מרמז על זה שאיגל חכה, יהיו לך ילדים במשפחה, תקנה באנגר ובסטוצ'י רמלה, בלי להגיד. בואו נראה אם יש לנו פה עוד שאלות, לא, אני רואה שפחות או יותר ענינו על הכל, כמובן שאם יישארו שאלות נוספות, אז אפשר לפנות לכל אחת מכן. אם בפרטים. יש, עוד פעם אני רוצה להגיד, אם יש איזה משהו שהייתם רוצים לקבל אותו ביותר הרחבה, כי נגענו פה בהמון המון המון דברים ממש על קצה המזלג, אז באמת תגידו, כי אנחנו לא רצינו להלאות אתכם בכל כך הרבה דברים, אנחנו חשוב לנו לשמור שיהיה לכם מעניין. אני רק אענה על השאלה שיש פה. כן. אוקיי, האם אפשר לפרסם בקוויר בצורה חופשית? אז כן, לפתוח אקאונט פרטי לחלוטין, אין זה לא עולה כסף,
למצוא את המקומות להשתלב, או להעלות שאלות, no problem, רק לעשות זה בעדינות, זאת אומרת, לקחת בעצם את כל הטיפים שחנית נתנה עכשיו, ולהשתמש בהם, לא להיות יותר מדי מכירתי או ברנדי מדי, לעשות זה כאחד האדם, ואני מבטיחה לך שהעבודה תשתלם. שוב, גם אם אתם לא יודעים אגב מה לעשות שם, ואיך סגנון השאלות שם, ואתם נורא נורא הולכים לאיבוד, תעשו מחקר, קחו איזו שעה, שעה וחצי, תשבו עם הקוארה ותחקרו אותה, תראו איזה נושאים עולים שם, איזה שאלות אנשים שואלים, מה סגנון התשובות, תוכלו לקבל מזה גם המון המון רעיונות, שאתם יכולים לקחת גם החוצה, אני מקבלת מהמון המון מקומות אגב רעיונות שאני מביאה לקבוצה, שלא בהכרח הגיעו מהפייסבוק, תחשבו על כל דבר שאתם נתקלים בו כעל משהו שיכול לתת לכם השראה, ולצאת עם זה גם במקום אחר, זוכרים שדיברנו על יציאה מהקופסה? כזה. מגניב, אז אני מניח שאם מישהו ירצה שתבנו לו אסטרטגיה יותר... נקרא לזה יותר רחבה ויותר ממוקדת לעסק שלו, אני בטוח שאיזה חיוך אתם נותנים. לא נפתי, בגלל את גבר שאלת בשביל החבר. מה, יש פה עוד פעם חבר, יש פה עוד שאלה של חבר. תכף אנחנו נתייחס לשאלה. עוד שעתיים בבלוק, ניר, עוד שעתיים בבלוק. איזה בלוק, ירדן, הבלוק לא ייפתח בקרוב, אם בכלל. אבל... מי שירצה לבנות איזושהי אסטרטגיה ככה ולקבל את הדבר, את השירות הזה בצורה יותר מקצועית, אני מניח שהוא יוכל לפנות לכל אחת ואחת מכן, או לשתיכן ביחד ולקבל את השירות הזה. אם אתם תרצו סתם להתייעץ, לשאול שאלות, אתם כמובן תוכלו לפנות לכל אחת ואחת מכן, או מיהן בפרטי, וכמובן חברים, צופים יקרים, אני רואה שעדיין רובכם פה, אל תשכחו, יום חמישי יש לנו את החדר, או את החיידר, כמו שאני קורא, החיידר שמנחה אותו ניר רווה, ואנחנו... ואגב, גם שם אני אהיה, אז מי שרוצה לשאול אותי שאלה, אז אני יכול לשאול. אני חושב שזאת התענות טובה, להמשיך לדבר על הנושא הזה, ולשלב את זה עוד יותר עם אמזון, עם המקצועיות של ניר, ובכלל, יום חמישי, תזכור את חברים, בשעה 9 בערב, נכון חנית? 9 או 8? 9 בערב, יש את החיידר... אני לא קיבלתי להזמנה ליום חמישי, זה רביעי או חמישי? לא, זה חזר ליום חמישי, היה שם רוב קולות שדיבר על יום חמישי, רוב מוחץ נגדי. לא, זה יום... לא הבנתי, זה חזר ליום חמישי, אתם מחדשים לי עכשיו. אוקיי, זה מידע שהגיע אליי. זה מידע שהגיע אליי. זה מידע שהגיע אליי. בכל מקרה זה יהיה ביום רביעי. ניר, חבר שואל, באיזה יום החדר? אנחנו ביום חמישי, לפי מה שהבנתי זה ביום חמישי. בסדר, לפי מה שהבנתי זה ביום חמישי, אז אנחנו נוכל להמשיך לדבר על אותו קו, ומעבר לזה, גם לדבר בכלל, חגים והתקופה המטורפת הזאת באמזון, אנחנו עוד רגע לפני הסוף, כולנו בלי מלאים, כולנו תקועים עם סחורה בכניסה לאמזון, וכולנו נשמח לקבל תשובות מניר רווה, מה עם הסחורה שלנו, איך אנחנו מקדמים אותה, ומה יקרה לנו בינואר, ברגע שיגמר היריבון הזה, אז חברים, כולנו ניפגש בחדר המדהים שיש לנו מדי שבוע, אם יהיו עדכונים ושינויים, אז כמובן חנית תעדכן, אם זה יהיה ביום אחר, אולי אני לא מעודכן, למרות שעד כמה שאני יודע זה ביום חמישי, ובינתיים אני באופן אישי רוצה להודות לכן, היה מה זה כיף, היה מה זה חדשני, היה מה זה שונה, ואתם מכירות אותי, אני לא יכול לשמוע דיבורים, אני קורא לזה כשאני מדבר עם חנית הרבה מאוד זמן, אז חנית יודעת איך אני מאבד ריכוז בשלבים מסוימים, פשוט זה מתחיל לרדת במעלה הגרף ככה, לנצנוח למטה, ושרדתי שעתיים, בלי ריטלין או כל מיני עזרים כאלה ואחרים, אז קחו את זה כמחמאה מספר אחד, מעבר לזה, שרדו איתי עוד 30 פלוס צופים פה, וזהו, אז מי שירצה לצפות בלייב הזה בהמשך, מי שיצטרף אלינו רק עכשיו, ממליץ לכם מאוד, זה יהיה בערוץ היוטיוב שלנו, וגם יישאר פה בקבוצה, ובעוד שבועיים שוב לייב סופר מעניין, אני בינתיים לא עושה ספוילרים, אבל מבטיח שזה משהו של, שנוגע בנושא מאוד מאוד רלוונטי, ממש לימים האחרונים, ואני לא מדבר על המחירות המטורפות של ה-Q4, חרשנו את הנושא הזה, אלא משהו רגולטיבי שקורה בעולם. בנות, תודה רבה לכן. תודה. אתם מוזמנות להיפרד מהקהל, ובגלל שאתם גם, זאת הקבוצה שלכן, פשוט תסגרו את השידור הזה.
אני רוצה, האמת. היה לי נורא כיף, ולא רציתי לעשות את זה הרבה זמן, אמרתי לכם, אז תודה שהייתם קהל אוהד, ולא עשיתם לי הלייב של אביה. הלייב של אביה. אני אישה של מילים, זה לא יעזור. ותודה לירדן, שבזכותה זה לא היה קורה, ולאיגל, שבזכותו כל הדבר הזה לא היה קורה. זהו. יאללה, חברים, לילה טוב, אני סוגר. לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי.